טוב, בוקר טוב. מצוין. פורים שמח. הנושא שאנחנו עוסקים היום, לפחות הנושא המרכזי, אני רוצה לחסות עוד משהו לפני. אנחנו נעשה שני דברים היום. אחד, נדבר על חיה שנקראת קבוצות אסטרטגיות, ושתיים, נדבר על דינמיקה ענפית. הרעיון בגדול הוא הרעיון הבא. הדיון שלנו בשיעור שעבר בעצם, אני חושב, נתן, יחד עם האירוע של מלחמות הקולה, דרך אגב, מי שעובר עוקב קצת בעיתונים, זה היה בגלובס, במקומות אחרים, בדיוק הדברים שדיברנו עליהם, על הכוח של קוקה קולה בשוק כמו ישראל, לנצל את הכוח שלה מול ספקים ומול כולם, כדי לגבות עלינו הצרכנים מחירים מאוד גבוהים. בעוד בארץ זה כנראה, בגלל שהתחרות עם פפסי לא כל כך חזקה בארץ, אז בכלל קוקה קולה היא בין הבודדות שיש לה את היכולת להיות השחקן עם נתח השוק הכי גדול ולגבות את המחירים הכי גבוהים בקטגוריה. אבל בגדול הטיעון היה כדלקמן, הסטינג הענפי שאנחנו מדברים עליו חשוב. למה הוא חשוב? כי יש מקומות שנוח לי להיות בהם, למשל ענף המשקאות הקלים המוגזים ברוב המאה שעברה. הספקים שם היו גנריים ולא נורא חשובים, אז הם לא יכלו להעלות לי את העלויות. הלקוחות מאוד אוהבים משקאות קלים מוגזים וסגנון חיים וכו' וכו', והנתון הזה שנתתי לכם ש חצי מהצריכה של פפסי נובעת מאנשים שצורכים 8 פחיות ביום, כן? כל מיני צרכנים מקורים. התחרות היא כאילו נראית חזקה, אבל היא בעצם אף פעם לא תחרות על מחיר, בגלל שהביקוש גדול מההיצע. אז התחרות על כל מיני דברים מסביב, יעילות בהספקה, קמפיין כזה או אחר, אבל לא באמת תחרות על מחיר. תחליפים לא היו עד לאחרונה, כי אנשים, בטח באמריקה, אהבו מאוד משקאות קלים מוגזים. וקשה מאוד להיכנס לתחום כזה שדורש מערכי הפצה ומפעלים ומותגים וקשרים עם סופרמרקטים. בקיצור, הראינו בצורה מאוד יפה שזה תחום שמאוד נוח להיות בו. והרעיון הוא שכמו שנוח להיות בתחום מסוים, יש תחומים שלא נוח להיות בהם. למשל, ענף הפיסי. ענף הפיסי זה ענף שהייתם רוצים להיות בו? עזבו, גם עכשיו זה עוד יותר גרוע. אבל גם בימיו הטובים. מי בעצם, תחשבו, ספקים בתחום ה-PC? כן. מי הספקים המרכזיים? אינטל. ספק עם כוח או לא כוח? הכי כוח שבעולם, אנחנו אמרנו את זה בשיעור הראשון או השני, אנחנו קונים מחשבים רובנו כי אנחנו רוצים את ה-Intel Inside. זה בעצם אינטל ומייקרוסופט. אפשר להראות שבענף הזה אינטל ומייקרוסופט, כי אנשים גם רוצים את רוב ה-PC זה עדיין. ובטח בעבר היה עם מערכות הפעלה של מייקרוסופט וגם אופיס. אנשים רוצים מחשבים כאלה, ולכן הם שני ספקים עם המון עוצמה, ויכולים גם להעלות את העלויות כמעט בכל רגע. התחרות קשה מבחינת מגוון המתחרים. קשה להיכנס לתחום ה-PC לדעתכם? מה? למה? קשה להיות שחקן PC? לא, לא. הענף שלנו הוא ענף ה-PC. אינטל היא ספק. אמרנו ספק עם עוצמה. כן? 5 לקוחות, כן? ספקים, יש להם עוצמה, זה לא טוב לנו. עכשיו אני מדבר על תחרות. כן, לקבל כל הכבוד שאתה רוצה מאינטל, זה לא יהיה תחרות. זה נכון, לא משנה. אבל אני עכשיו מחליט, אני רוצה למכור מחשבים. זה קשה לי או לא קשה לי? יש חסמי כניסה, זה הרבה השקעה כספית. חבר'ה, כל אחד מהמרפסת יכול עכשיו לייבא חלקים. זה יהיה לו יקר והכל, אבל זה, כל אחד, חסמי כניסה הם לא נורא גבוהים. תחשבו על אייבורי כזה אפילו, כן? הם כבר עוד גדולים. אתה מקים, מרכיב PC, זה לא איזה תורה מסיני, אז קל להיכנס לתחום. זה אומר שהתחרות היא חזקה או לא? מאוד חזקה. כי אם נכנסים הרבה, אנחנו נאמנים למותגים, אנחנו נשלם הרבה על HP או Dell או IBM, כן? רובנו לא. כן? ואם יצאו לך במחיר יותר טוב, אתה מחשב מדבקה, הרבה יותר טוב, לא תקנה? בואו נבדוק, פה, הלאה, פה זה HP, רוב הצרכנים אדישים, התחרות. מה? עובדתית, תראו, מה שקרה בתחום הזה, טוב, תכף נדבר על זה, עובדתית, אין לה, הפרמיה, שנייה, הפרמיה ש-IBM, IBM כבר לא בתחום הזה בכלל, לנובו, דל, HP יכולה לגבות, היא מאוד מוגבלת. זה רחוק מאוד מהאחוזים של קוקה קולה ופפסי. כי בסופו של דבר, אמרנו, מה חשוב לאנשים? המחיר שאין נמוך.
המחשב, והאינטל אינסייד. אז אם יש לי אינטל אינסייד וקוראים לזה מחשב של האיבורי, לרובם לא חשוב. תחליפים, פעם לא היו כל כך, היום יש יותר ויותר. היום זה גם ברור שהמחשבים הולכים ויוצאים. והלקוחות הם גם לא כל כך נאמנים. אז הנה, זה דוגמה דווקא לענף שהוא בדיוק ההפך מענף המשקאות הקלים המוגזים, כי שום דבר לא עובד בו טוב. הרעיון להשתמש במודל חמשת הכוחות הוא שאנחנו יכולים להסתכל על הדברים האלו, להגיד, ענף הוא יותר אטרקטיבי ופחות אטרקטיבי. הדוגמאות שנתתי לכם פה הן קיצוניות. משקאות קלים מוגזים מאוד טוב, PC מאוד רע. לרוב תמצאו משהו באמצע. אבל אנחנו, כשחושבים על זה קצת יותר, אנחנו לא מרגישים בנוח עם המודל הזה, עם ההסתכלות הענפית בלבד, משתי סיבות. אז קודם כל אני אדבר על קבוצות האסטרטגיות, ופה אני אגיד, לא ברור לי שכל השחקנים באותו ענף הם באמת מתחרים ישירים, ואולי צריך לחלק אותם לקבוצות שונות. ודבר שני אני אגיד, ענף הוא לא דבר סטטי. גם בשני הענפים האלה שיחסית עשינו איזה ניתוח די סטטי שדיברנו עליהם, ענף המשקאות הקלים המוגזים, אמרנו, העשור האחרון שהיה לנו הוא עשור שונה לגמרי, כי כל טעמי הצרכנים השתנו, והמודעות לבריאות וכל הדברים האלה, אז כבר פתאום דברים שהיו מאוד ברורים הם השתנו, זה פעם אחת. וגם ענף הפיסי, אנחנו רואים שהוא בטח לא סטטי עם כל הכניסה של הסמארטפונים והטאבלטים. יש ענפים שהם הרבה עוד פחות, זאת אומרת, הדינמיקה היא הרבה יותר מהירה בהם, ולכן אי אפשר להסתכל רק על, אתה יכול להסתכל בענף לראות שהכל בסדר, אבל דברים השתנו מהר מאוד, אז לכן זה לא מספיק. נדבר על זה ואחרי זה על זה. אז מה זה קבוצות אסטרטגיות? בואו נתחיל עם זה. קבוצות אסטרטגיות בעצם באה לענות על השאלה, האם באמת רולקס מתחרה בסוואפ? והתשובה היא כנראה שלא. אז הרעיון של קבוצות אסטרטגיות הוא הרעיון הבא. בואו נסתכל על ענף וננסה לחלק אותו לפי שני פרמטרים. דרך אגב, אפשר לבחור כל מיני פרמטרים, אבל אני מציע לכם כל מיני פרמטרים פה שיש לכם על הלוח. למשל, אותה רמת מחיר או איכות. מחיר ואיכות זה הרבה פעמים עובד מאוד טוב, אבל גם הכיסוי הגיאוגרפי, רמת האינטגרציה האנכית של חברות, כן? אתם זוכרים, מבינים את זה כבר, אינטגרציה האנכית, נכון? אמרנו, חברות יכולות להתמקד בחלק אחד של שושרת ערך ענפית או לעשות כמה חלקים בו. המגוון מוצרים, הערוצי הפצה, השירותים שאני מציע, הטכנולוגיה, אפשר לבחור כל מיני פרמטרים, שאלה מה הפרמטר החשוב, ולפי זה לבוא ולהגיד, האם באמת חברות מסוימות הן מתחרות ישירות, או הן שייכות לשתי קבוצות אסטרטגיות. בואו נעשה רגע את התרגיל הזה, אהלן. בואו נעשה רגע את התרגיל הזה על ענף התרופות. אני אבחר שני, פשוט ענף שנוח לעשות אותו. אנחנו נדבר מצד אחד על היקף השקעה במחקר ופיתוח. ומצד שני נדבר על מחיר התרופה. מי תשימו בהיקפי השקעה גבוהים ותרופות יקרות? אני מנסה לבנות קבוצות אסטרטגיות בענף התרופות, כן? למה? טבע לא. טבע בגדול, טבע רוב עסקיה. טבע יושבת פה. לא משקיעה המון במו"פ, משקיעה, אבל לא כמו החברות שתכף נדבר עליהן. והיא חברה גנרית. כן, מרק, נוברטיס יושבות פה. פייזר. ג'י יכול להיות גם, אוקיי. אוקיי, הם קבוצה אסטרטגית, טבע וחברות גנריות אחרות, כן, זה הקבוצה של הקבוצות הגנריות, וזה הקבוצה של האתיות. שנים ארוכות, אנחנו נדבר על טבע, אבל שנים ארוכות זה היה קבוצות אסטרטגיות נבדלות לגמרי. למה? כל המודל העסקי, אפילו אי אפשר להגיד שהן מתחרות. יש ביניהם חלוקת עבודה. כל המודל העסקי של אלה זה להשקיע הרבה הרבה במו"פ, מתוך כוונה למצוא דבר שאנחנו קוראים לו בלוקבאסטר, תרופה שבתקופת הפטנט שלה תמכור ביותר ממיליארד דולר לשנה. וזה העסק. אנחנו לא מחפשים להיות יעילים, אנחנו מחפשים למצוא את התרופה שנעביר אותה, נדע להעביר אותה את כל תהליכי האישור ב-FDA או ב-CE באירופה, ונמכור אותה בהרבה כסף כי נהיה עם פטנט ונהיה בעצם מונופול. המודל העסקי פה הוא לגמרי אחר. נחכה
יפוג פה גדול, יפוג תוקף התקופה, או שלפעמים נחפש באגים בפטנט, ואז להעתיק אותה, שזה פחות השקעות במו"פ. אבל מצד שני, אני רוצה גם להשקיע אותה, להציע אותה במחיר אטרקטיבי, אז מאוד מאוד חשוב לי יעילות. דיברנו על זה כשדיברנו קצת על טבע, שם המשחק הוא יעילות. יעילות, יעילות, יעילות. אז בעצם אנחנו אומרים פה את הדבר הבא. החברות הגנריות והחברות האתיות, אלה שמפתחות, מדברות, כן, הן חברות שבעצם המשתנים האסטרטגיים שחשובים להם שונים. בין הקבוצות האלה יש מה שאנחנו קוראים חסמי מעבר, או mobility barriers. בעצם זה אומר, אם אנחנו רוצים באמת להגיד מה קורה בתחום, אין מה לעשות מודל חמשת הכוחות לכל הענף, אלא צריך לעשות, זאת אומרת, הרזולוציה שלנו צריכה להיות הרבה יותר עדינה. כנראה צריך לעשות בנפרד לאלה ובנפרד לאלה, והרעיון הוא שהקבוצות האלה, כל קבוצה כזאת בונה לעצמה איזו יכולת לבדל את עצמה ממתחריה, על ידי זה שאנחנו עושים, כן, את המשתנים האסטרטגיים שחשובים לשונים, שבעצם עושה את אלה לא מתחרות בעצם נורא מטרידות. אם יצרתי בקבוצה האסטרטגית שלי כל מיני חסמים שאי אפשר להיכנס לקבוצה האסטרטגית שלי, זה דבר שטוב לי, כי יש לי בעיקרון פחות מתחרים. שנים ארוכות, דרך אגב, בסיפור הזה זה עבד מאוד יפה. אלה ואלה לא התחרו בכלל, בכלל, בכלל. והיה סוג של חלוקת עבודה, כמו שאמרתי. אנחנו נדבר על טבע בהמשך, אבל מה שקרה עם השנים, חלה קצת זליגה. כן, אנחנו, זה שזה קשה לעבור ויש חסמי מעבר. חסמי מעבר בעצם אומר שיקר, לוקח זמן, ויש הרבה אי-וודאות לעבור מקבוצה לקבוצה. אבל זה לא אומר שזה בלתי אפשרי. למשל, טבע, מה הטייק שלה בלנסות לעבור לקבוצה הזאת? הקופקסון. הקופקסון הוא איזה משהו, הנה אני קצת כמוכם. והרכישה של ספלון לפני כמה שנים, הנה אני רוצה להיות עוד יותר כמוכם. ומצד שני, נוברטיס כזאת, הקימה חברת בת בשם סנדוז, שבעצם הרעיון של סנדוז, כשאני אקח תרופות של נוברטיס וגם אחרות, ואציע גרסה גנרית שלהם. אז אנחנו רואים קצת שיש איזו התקרבות פה בין הקבוצות האסטרטגיות, כלומר הדברים שמבדילים אותם קצת מתעממים, וזה יוצר איזשהו בלגן קצת בענף, אני חושב שזה גם משפיע על טבע. כי אם המעמד שלי היה מאוד ברור וידוע בתחום שעשיתי, פתאום לא ברור בדיוק מה קורה. אבל אני חושב שאחד הדברים החשובים בהקשר הזה הוא תמיד בואו ננסה לזהות בתחום שאנחנו פועלים בו, מי נמצא איתי בקבוצה האסטרטגית, כן? אני רולס רויס, אז אני צריך להיות מוטרד עכשיו מהתחרות, אני יודע מה, מבנטלי, אני יודע מה, פורש, ואיפשהו אני יודע, כנראה גם מ-IBM, מ-BMW ומרצדס. לא כל כך אכפת לי, דרך אגב, יודעים מה, גם בענף הרכב נעשה את זה, זה גם, זה אפשר, אם בואו נדבר פה על מחיר ואיכות. מי אתם שמים במחיר גבוה ואיכות גבוהה? קאיה פה? רולס רויס, BMW, יגואר, בסדר, הבנו. פה קאיה נגיד, מי אתם שמים? טויוטה, בסדר. וכנראה יש פה טויוטה, פורד וכאלה, נכון? משהו באמצע. שנים זה עבד מאוד בסדר ככה. אלה לא התחרו באלה, אבל סיפרתי לכם, פה זה היה, אני כבר לא יודע איפה אני מספר מה, זה בסדר. סתם, מי הבעלים של יגואר, אתם יודעים? אתם תמותו. מי הבעלים גם של רולס רויס? נו? תתפרו. פורד היה כבר לא. מכרו. אופל, אופל. מה? שאלה אחרת, איפה הייתם שמים, שמעתם חברת רכב טאטה? הודו, איפה הייתם שמים אותה? הכי למטה, נכון? היא לא מזמן יצאה עם אוטו כזה הכי דרדלה, הכי זול והכי דרדלה שיכול להיות. נחזור לשאלה הקודמת, מי הבעלים של יגואר? כן, אז תראו, אז ענף שגם פעל די בהפרדה, פתאום אנחנו מגלים היום ש... זאת היא מהקבוצה האסטרטגית, וואלה, הכי רחוקה. אם קטנים איך הם קנו
הם לא קטנים, הם גדולים. הם גדולים מאוד, אבל מכוניות, ליגה ג' אלה קנו, אבל לטויוטה ולכל אלה, יש את המחלקות... ואתה אומר, הנה, מה שלא היה, איך, מה שמך? יניב אמר דבר נכון, גם זה לא הספיק לטויוטה, פורד, גם ניסן היינו שמים פה, והונדה, והלקסוס, דרך אגב, שים לב שהם לא קוראים, בשום מקום, אם לא היינו יודעים את זה, הם לא כתוב טויוטה, לקסוס, זה לקסוס של טויוטה, זה אקורה של הונדה, נכון? ומה יש לניסן? יש להם גם אינפיניטי. אז אנחנו רואים שה... תראו, זה לא קל לעבור, אבל הנה זה קורה, זה תהליכים ארוכים. קיצור, הפואנטה היא קבוצה אסטרטגית, היא משהו שהוא בעצם יותר מטריד אותי מבחינת התחרות, ולכן אני צריך להסתכל עליו ועל חמשת הכוחות התחרותיים שמעצבים אותו, משהו להסתכל על כל ענף, הרבה פעמים זה לא רלוונטי. אז זה כיסינו את הפינה של קבוצות אסטרטגיות. ברור, נכון? הדבר הבא זה באמת הסתכלות על דינמיקה ענפית. ואנחנו מתחילים את הדיון הזה מההבנה, או מהמקום של מודל מחזור המוצר. עכשיו נדבר על זה קצת. בסדר, אוקיי, זה באמת, זה כמובן שזה מודל שבא משיווק, אבל הנגזרות שלו, האסטרטגיות הן מאוד חשובות. בגדול האמירה היא אמירה שלמדתם אותה כבר בעבר, והיא אומרת, מוצרים רבים או ענפים רבים יעברו את השלבים הבאים, אפילו חסר פה בעיניי שלב אחרון. כן, יש, אחרי הבגרות. חדירה, מוצר נכנס לתחום, מחירות נמוכות, לקוחות, דרך אגב, לקוחות עוד לא כל כך בטוחים, רוצים לקנות, לא רוצים לקנות, מה זה הדבר הזה, מי יקנה אותו? איך קוראים להם? Early Adapters, כן, Early Adapters. מוכנים גם להשקיע, לשלם יקר. אם דור ה-Y... תלוי באיזה תחום. אם הוא יתפוס, הוא יעבור איזשהו שלב של צמיחה, שנראה שהמחירות גדלות בקצב מהיר, אבל באיזשהו שלב הוא ימצא את עצמו, יגיע לבגרות, שבה הוא יהיה נתח שוק או מחירות גבוהות, אבל ללא צמיחה, וכשיבוא הדבר הבא, או המוצר הבא, תהיה דעיכה שאני לא מסרטט פה. זה לא בסדר. צריך, לא, צריך לסרטט. עכשיו, במה שאני אומר, מתחבאים כמה דברים, מושגים קריטיים, שאנחנו צריכים, שהם נורא חשובים לדיון שלנו. אחד, הדבר המרכזי שאני רוצה להיות, בענפים, לרוב איפה זה יקרה? רגע שנייה, בעצם צעד אחורה. באיזה תחומים אתם חושבים הדבר הזה קורה? בעיקר מוצרים טכנולוגיים. אוקיי. סמארטפונים. קורה בכל הענפים? לא. בתחום המזון זה לא קורה הרבה בתחום המזון. תראו, אני חושב שברמה... נכון. ברמה תפיסתית... מה כן? אתה, אוקיי. שנייה. שנייה, אוקיי. אז זה בעצם, אתה אומר, כולכם אומרים דברים נכונים. קודם כל, יש תחומים שזה, נגיד, commodities, שזה לא קורה בהם. מוצרי יסוד, שזה קורה בהם, אבל לאורך המון המון שנים, אפילו המשקאות קלים מוגזים שדיברנו, אז דיברנו על תהליך של 100 שנה. אז אנחנו מחפשים משהו שזה קורה, והוא רלוונטי לחברה עסקית בחייה. אני כן מקבל מה שאתה אומר על מזון. למשל, יש מעבר, יש כל מיני טרנדס במזון, כמו מעבר לאורגני, מעבר לכל מיני, היה תקופה שהיה מעבר לכזה חימום מהיר. זה יכול לקרות גם. אני חושב שזה הכי בולט אבל בטכנולוגיה, ולכן גם רוב הדיון הזה יהיה טכנולוגיה. אבל אתה לגמרי צודק, זאת אומרת, יכולים את כל מיני דברים, אפילו באופנה יש עכשיו את כל הכניסה הזה של
בספורט, את כל המוצרים, הנושמים, המנטפים, זה משפיע. אם אתה לא מבין שזה קורה ונערך לזה. אבל זה הכי חזק, הכי חזק בטכנולוגיה, ואנחנו נתעניין בשאלה שהיא בעצם החלום הרטוב בהקשרים האלה. איך אני הופך להיות הטכנולוגיה הדומיננטית? במידה רבה, הקרב פה, בענפים שעוברים את המחזור חיי המוצר, בפרקי זמן של שנים בודדות לרוב, מי יהיה הטכנולוגיה הדומיננטית? מי יהיה הטכנולוגיה הקוטעת? זה דברים דומים, אבל לא אותו דבר, תכף אני אסביר אותם. ובואו נעבור קצת לשקפים, אחרי זה נדבר על דוגמאות, ויש לי גם איזה שתרגיל שאני רוצה שתעשו. ידימה, יש לי איזה דוגמה אחת שאני יכול לתת עכשיו, שנותנת כמה דוגמאות, כן? הנה, בכל מיני תחומים, חברות שעשו את החדירה הזאת בצורה מהירה, נכון? תראו וואטסאפ, איך הוא חדר בארבע שנים, והפך להיות דבר מרכזי. מה התחום של וואטסאפ? העברת מסרים, כן? אז יש שם, את מי הוא דחק החוצה? לא, פייסבוק היא לא באותו תחום. את ה-SMS הרגיל. מי ניסה להיות כמוהו, אבל... יודעים מה, אני חשבתי שהוא אח המפגר שלו, אבל אחרי שמכרו אותו ב-900 מיליון דולר, ראיתי שהוא לא. למה, וייבר הוא יותר סקייפי, אתה חושב? אוקיי. טוב, בסדר, אני יכול לקבל את זה. אחד הדברים שאני אגיד גם זה שאנחנו כבר לא עד הסוף סגורים על מי מתחרה במה, מה שאומר שהגבולות ענפיים הם הולכים ומתשתשים, לשם אנחנו הולכים בשיעור הבא. אבל הנה, פייסבוק, תראו, בתחום הרשתות החברתיות, גם פייסבוק התחרה על להיות הטכנולוגיה הדומיננטית עם מי? לא. עם מייספייס, בהחלט. ג'ימייל עם מיילים אחרים. לינקדאין גם, אבל זה קצת קבוצה אסטרטגית שונה, הנה, יש לנו מושגים, אבל אין ספק שפייסבוק ניצח, כן? כמה דברים שמאפיינים לאורך מחזור חיי הענף, מה? הנה. תודה. יפה מאוד. כמה דברים שאנחנו חושבים שקורים, שצריך לקחת אותם בחשבון, נגדיר אותם, לאורך מחזור המוצר. קודם כל, כל הנושא של, זה לא תמיד, אבל בתחילת מחזור המוצר, כן, הנושא של עתירות הון, מה אתה צריך יותר? הון או עובדים, מה אתם חושבים שצריך יותר? בתחילה. מה אתה צריך קודם כל? אתה צריך רעיון, אתה צריך לפתח. בתחילת מחזור המוצר, ההשקעות שלך הם יותר בכוח אדם טכנולוגי. אתה צריך הרבה כוח אדם טכנולוגי, גם אם זה מוצר פיזי וגם אם זה מוצר לא פיזי, יחסית אתה פחות צריך, בטח להשקיע בקווי ייצור ודברים כאלה, וגם לא במערכי הפצה. זה קורה כשהמוצר מתחיל לצמוח, ואז אתה יחסית תשקיע פחות בטכנולוגיה ויותר ב... הקמת קווי ייצור, בניית מערכי שיווק, פרסומת אינטרנטית ו. אז זה דבר ראשון. שניים, ברור שבהתחלה יותר השקעות במו"פ, עם הזמן, פחות השקעות במו"פ ויותר? השקעה במרקטינג, בהפצה ובדברים האלה. כן. זה גם אומר שאחוז העובדים הטכנולוגיים פר מוצר, אני יודע שזה לאו דווקא פר חברה, ופעם אחת אחוז העובדים הטכנולוגיים, ופעם שנייה, עד כמה הספק של המוצר ישתנה, כן? עד כמה אני כל שנייה יוציא איזה גרסה חדשה. זה הרבה בהתחלה, נכון? אנחנו מוצאים מוצר ראשון, גרסת אלפא, אחרי זה גרסת בטא, באים ללקוחות, אומרים לנו פה, אומרים לנו שם. עם הזמן גם אנחנו מבינים שכדי למכור בכמויות, אנחנו צריכים לחשוב על התייעלות מהבחינה של עלויות הייצור, תהליך הייצור. אז בהתחלה יהיה לנו הרבה עובדים טכנולוגיים, והרבה שינויים בספק של המוצר, עם הזמן המוצר יתבסס. המחירות כמובן תעלינה על פני זמן, זה אנחנו יודעים. מתי המחיר של המוצר יותר חשוב? רגע, שנייה, בואו, שאלה. לגבי המחירות, וואטסאפ, פייסבוק, כל אלה, אין להם כמעט מחירות. נכון. איפה זה בא לידי ביטוי? בהתחלה היום אנחנו נתקלים בדברים טכנולוגיים שאתה לא מרוויח שום דבר. או שאתה...
נכון, בהגדרה של וואטסאפ ופייסבוק זה, לא, א' פייסבוק אי אפשר להגיד אין להם בכלל מכירות. ביחס לשווי של ה... כן, אבל עדיין, פייסבוק מוכרת בהרבה מיליארדים. נכון שהשווי שלה הרבה יותר? נכון. מי? פייסבוק. כן, וואטסאפ עד היום, אנחנו יכולים להגיד שזה אניגמה. למה שילמו עליהם 19 מיליארד דולר, חברה שעוד לא ברור מה מנוע ההכנסה שלה. אני חושב שבעצם מה שקורה... תראו, אני חושב שהרעיון פה הוא שבסופו של דבר המחירות האלה תגענה, ותראו, זה יותר הולך לכיוון של המודל העסקי. אני קודם כל ייצור איזשהו installed base, וברגע שיצרתי אותו, אני מהר מאוד אגיע למחירות. תקפו את פייסבוק שנים ארוכות, אז זה איפה המודל העסקי, איפה המודל העסקי. אבל יש את המודל העסקי. נו. ש... עדיין מצפים שהשווי שלה, שהיא תעלה יותר, אבל פייסבוק היא חברה רווחית שמוכרת בהרבה מיליארדי דולרים, אני לא זוכר עוד הטופ אוף מהד כמה. והיא מהר מאוד הגיעה לזה, פשוט כשאתה מדבר על המודלים האלה, האינטרנטים, השיטה היא קצת שונה. אז אני קודם כל ייצור את ה-installed base, ואז אני אדחוף לך את הפרסומות, כאילו זה, אתה יודע, הפוסטים של חברים, אבל זה נראה אותו דבר. ועל זה אני אקבל כסף. דרך אגב, מאוד רלוונטי גם לכל מה שאנחנו אומרים עכשיו, מאוד רלוונטי לדיון שלכם על גוגל. כי זה בדיוק אותו דבר. כן? מה קרה שם? ומהבחינה הזאת, אז נכון, יש שאלות, לא ברור עכשיו איך יהיה עם וואטסאפ, לא ברור. מה, עכשיו התחילו לדחוף לנו פרסומות, זה יכול גם ליצור ריזנטמנט. לא ברור איך יעשו מזה כסף, אבל הרעיון... טוויטר, דרך אגב, טוויטר זה גם איזה חיה שלא ברור ממה היא... מה? אבל אנחנו לא ברור לנו לחלוטין מאיפה יבוא הכסף הגדול, ויכול להיות שלא יבוא. באינסטגרם, בסדר. אבל עדיין, אני חושב שפשוט אין לנו את המרווח ראייה מספיק לראות את זה קורה לקטע של מכירות בכל המקומות האלה. זה הפאנץ' האסטרטגי. מה? בעצם מה שזה... יצרתי מוצר מצוין, אבל... אבל זה בעצם אומר שאני יוצר איזשהו זנב יחסית יותר ארוך מאשר היה קורה במוצרים טכנולוגיים שהם פיזיים, ואז אני עושה את העלייה מהר. ודרך אגב, אני עושה את העלייה, ובקלות, ביום שאני לא אהיה רלוונטי, תהיה ירידה. כן? אז שנייה, אז המושגים שאנחנו מדברים עליהם צריכים לעבור אדפטציה, אבל הם עדיין מאוד רלוונטיים. כן? אם אנחנו כבר מדברים על זה, נדבר על זה. מה פתאום פייסבוק יקנה את וואטסאפ? ממה הוא מוטרד? למה? זה הם לא באותו תחום. יש את המערכת העברת מסרים המאפנה של פייסבוק. בגלל שהם לא באותו תחום, אז זה סיבה ראשונה. בגלל שהם לא באותו תחום, הם רוצים להיכנס לתחום הזה של העברת מסרים. גם. וכמות המשתמשים. אני מפחד שמישהו אחר ייקח את הוואטסאפ הזה על כל המשתמשים בו, ויגרום לי. הרי אנחנו יודעים שאחד הדברים שקורים, למשל, אם כבר מדברים על זה, בטח הצעירים לא כל כך בפייסבוק. הצעירים זה לא אתם. בטח לא אני, שנכנס לפייסבוק רק לפני שנה, באיחור אופנתי. הילד שלי חי ב... שני ילדים, הם חיים בוואטסאפ. הם לא, הם מעט מאוד בפייסבוק, כן? אז הפחד שזה יקרה. סביר להניח שפייסבוק קנו אותם ויש להם איזושהי תוכנית איך הם מחברים בין וואטסאפ לפייסבוק. כי אחרת הם לא היו... אני מסכים איתך, יש משהו. אותה שאלה, הנה כבר אנחנו מדברים על גוגל. אז קודם כל תחשבו טוב, גוגל עשתה אותו דבר ליהו. כן, אותו דבר. יאו היה פורטל בכלל. אבל כל העולם ואשתו נכנסו לפורטל הזה. וגוגל בא עם מנוע חיפוש. מה קרה בעצם? אנשים פשוט עברו. הטראפיק צנח ביאו ועבר לגוגל. כן? גוגל קנתה את ווייז, למה? אבל היה לה ויש לה גוגל מפס. שהוא לא הורד, דרך אגב, אני מעדיף גוגל מפס. אבל שאנשים לא השתמשו... זה, א', זה טוב מאוד. תאמינו לי, זה יותר מדויק. מה יש בווייז שהוא משמעותי ואין לגוגל? אחד משתמשים, אני מקבל. זה אפליקציה חברתית. גוגל לא הצליח אף פעם לעשות שום דבר בקטע החברתי,
זה כניסה לשם, אוקיי? אני לא חושב שאנשים משתמשים בזה בגלל הדאטאבייס. מה? אני לא חושב שאנשים משתמשים בווייז בגלל האינטראקציה החברתית שיש. לא, אבל ברגע שיש לך פה מנגנון שאומר שכל הרעיון של ניווט הוא נבנה על זה של... הרי מה הרעיון שם? שלפי מספר המשתמשים שנמצאים באותו נקודה, אז... יש דיווחים ויש... כן, אתם לא מכירים את הסיפור שבה... איפה זה היה? וזה של עובדיה יוסף היה להם שם איזה באג עם זה, כי הם... מה היה? רגע, אני צריך לחשוב, זה היה הפוך, אבל זה קרה להם. היה ביום שהיה את הסופה, והיה... כל האלון היה מוצף. נו. או היה טעות, כאילו, רואי איזה פנה אותך יש באלון, זה היה... בגלל שהוא לא ראה אף אחד. כן. אוקיי, זו דוגמה טובה. לא, גם היה משהו עם עובדיה יוסף, אני עכשיו לא זוכר איך זה היה, כאילו... כל האנשים היו עם טלפונים ביד, ומזה הם הבינו שכאילו... וזה טוב שזה פקוק, שם לא משנה, איכשהו הם הכניסו אנשים לתוך הלוויה. בקיצור, לא משנה, אבל הרעיון הוא אותו רעיון. המחירים, מתי המחירים של המוצרים יותר חשובים? בהתחלה את מחזור המוצר או לקראת סופו? בבגרות, בהתחלה early adapters מוכנים לשלם יותר. הבידול של מוצרים של טכנולוגיה חדשה, תחשבו על הסמארטפונים של אפל הראשונים שיצאו, האייפונים. מאפשר לגבות יותר, אתה רוצה לגבות יותר כי השקעת הרבה במחקר ופיתוח, מה שאמרנו קודם. לא, חשיבות המחירים. אם יש לך quality מול price. עם הזמן מה קורה? יש, למה זה יורד אבל? יש תחרות, אין תחליפים, יש תחרות. התחרות גורמת לכך, יש תחרות, שנייה, יש סטנדרטיזציה. המוצר נעשה יותר זול לייצור כי אמרנו, נחפש גם איך לייצר אותו ביותר ביעילות, יש מחזורי מוצר יותר גדולים, יתרונות לגודל, תחרות היא דבר משמעותי, ואנחנו גומרים בסוף במצב, כן, אם תחשבו על, כן, כבר לא רואים את המוצרים האלה, אבל תמיד הייתה דוגמה טובה, אני יודע מה, ה-DVD, שזה התחיל באיזה מוצר של מאות מיליוני דולר, ובסוף היית קונה ב-500 שקל בסופר, היית מקבל DVD, כן, זה, אנחנו רואים את הטאבלטים שזה קורה עכשיו, כן, טאבלטים, יש היום להשיג טאבלטים גם, היה לי כנס השבוע, מה? נכון, תלוי, לא משנה. לא, אבל זה הלחצים להורדת מחיר. יש, אם פעם לא היה שום דבר, אז היום אני, היה לי איזה כנס שעשיתי השבוע, נתנו לכל באי הכנס 280 איש במקום תוכניה טאבלט, 250 שקל. כאילו... נו, ואיפה היא היום? כן? אוקיי, פלזמה היא כבר גם טכנולוגיה קצת, שיש LCD אחריה ויש עכשיו עוד דבר, הלד. כן? אוקיי, אז בדיוק זה, על זה אנחנו רוצים, על הדברים אנחנו רוצים לדבר. עוד דבר חשוב, מחירים יורדים, אתם רואים את זה פה. הקשר עם היצרן, האינטראקציה עם היצרן, עכשיו אני קצת יותר מדבר על המוצרים פיזיים. בהתחלה שאני יוצר עם טכנולוגיה חדשה, אני והלקוחות שלי צריכים כל הזמן לדבר אחד לשני. למה? אני צריך להדריך אותם, להסביר להם. זה פחות רלוונטי למוצרים אינטרנטיים, אבל תחשבו על מוצרים מורכבים. יש באגים, אני צריך לטפל בהם. ככל שהמוצר נעשה יותר סטנדרטי, זה הופך להיות שגר ושכח. ועוד דבר חשוב, שתכף נדבר עליו, מספר הפירמות בענף, אתם רואים את הפעמון הזה שאני מצייר פה למטה, אנחנו רואים שמתחיל איזשהו תחום חדש. אפילו תחשבו על תחום, על הסמארטפונים, שזו דוגמה נהדרת. אז הוא צומח, אנחנו כולם רואים שהוא צומח, מה אנחנו עושים? נכנסים לתוכו, כן? אפל התחיל עם אייפון, ואז מי סמסונג, LG, והסינים, מי לא? כן? שימו לב, אנחנו עוד, לדעתי בתחום הזה אנחנו עוד לא אפילו בבגרות. זה הערכה שלי. של הסמארטפונים לא. אני דווקא אפילו חושב שהסמארטפונים הם יהיו יותר חזקים מהטאבלטים. הטאבלט זה לאווארים כמוני שלא רואים קטן, אבל... אני חושב שהסמארטפון, יש לו עוד מיילג'. דרך אגב, כמובן שיש פה את כל הדגמים וזה, אני לא נכנס עכשיו לקטעים משיווקים, אני מדבר על הסמארטפון כקטגוריה. באיזשהו שלב, אבל אני טוען פה, שעוד לא קרה היום, זה גם אחת האינדיקציות שלי, שזה אנחנו עוד לפני הבגרות, מספר החברות יקטן. למה הוא יקטן? כן, זה, אתם רואים את הפעמון שם למטה, נכון? למה? זה עוד לפני הטכנולוגיה החדשה, הקוטעת שתוריד את זה. אין מספיק הון.
אבל אם התחום צומח, למה שלא יהיה מקום לכולם, מה? המיזוגים ורכישות קורים, אבל מה הקטליזטור? מה קורה פה? המחירים אולי ירדו, ועד הרווחיות יהיה. אוקיי. אוקיי, אז באמת יש, עם הזמן אנחנו נמצא את עצמנו בשוק פחות תחרותי, עם יותר לחץ להיות יעילים ולמחירים. דרך אגב, בהסתכלות אפל מול סמסונג, למי זה אמור לעשות יותר טוב? זה שעכשיו מחירים ירדו. לסמסונג. סמסונג היא החברה שמוכרת יותר בזול ויותר יעילה כנראה. אפל היא הזאת שרוצה את הפרמיה על החדשנות, נכון? אבל קורה דבר נוסף. קורה בעצם, המודל מחזור מוצר קורה הרבה. הנה, כבר בשיחה כזאת קאז'ואל שלנו, ראינו שזה קורה בסמארטפונים, אפשר לחשוב על PCs שזה קרה בהם, על לפטופים, DVD, וידאו, מלא מוצרים, כן? פלזמות, כן? לדים וכו' וכו'. זה קורה הרבה, רק מה אנחנו לא יודעים? או מה אנחנו יודעים רק בדיעבד? אנחנו יודעים שמחזור המוצר יקרה. היום בענף הסמארטפונים, נגיד זה משהו עכשווי, אני יודע שאני באיזשהו שלב שלו. אבל מה אני לא יודע? לא יודע מתי. את הזמנים אני יודע לגזור רק אחורה, כשאנחנו מסתכלים על מחירות ורואים מה קרה. עכשיו קורה הדבר הבא, אנחנו רואים ענף צומח, אז יש פה כמה דברים. א', חברות מקבלות, חברות לא מבינות או לא יודעות לחזות, מתי הצמיחה הזאת שחשבתי שהיא תעלה ככה, פתאום תלך ככה, כן? היא תהיה יותר מתונה. זה פעם אחת. אז אני משקיע בציפייה לצמיחה כזאת, אבל פתאום יש איזו צמיחה יותר איטית. דבר שני שקורה, שאנחנו לא באמת, למרות שאני אביא לכם הרצאה על מודיעין עסקי בעוד איזה כמה שיעורים, כן, זו הרצאה מאוד נחמדה, אנחנו לא באמת יודעים מה המתחרים שלנו עושים עד הסוף. אז אני אקח החלטה של אני מקים, נכנס לתחום, אתה תחליט שאתה נכנס לתחום, את תחליטי שאתה נכנס לתחום, אבל אף אחד מאיתנו לא ידבר אחד עם השני. מה קורה אם זה המצב? מה נוצר? אם שחקנים שונים מקבלים החלטות להיכנס לתחום צומח בלי לתאם ביניהם, מה יכול להיווצר? מה נוצר? מה המנגנון של הנפילה? דיברנו על זה בשיעור שעבר. מה זה? איך, נו, במונחים כלכליים, עודף? עודף היצע. כי לא תאמנו בינינו. לא רק לא תאמנו בינינו, גם כנראה מתישהו הענף יעט. זה הסיבה שבאמת חברות שלא מספיק חזקות, לא מספיק, לא מצליחות להתחרות, ובסופו של דבר יוצאות מהענף. עכשיו, כמה דברים חשובים שאנחנו רוצים לדבר על על, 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 על ענפים לאורך מחזור המוצר, והנה יש לך פה את הדיקליין, נכון? את הדעיכה. איזה יופי. הדברים המרכזיים באמת, אחת השאלות הגדולות שלנו זה איך אני יכול לבוא עם טכנולוגיה קוטעת, בואו נגדיר טכנולוגיה קוטעת. טכנולוגיה קוטעת זה הטכנולוגיה שמפילה את הטכנולוגיה הדומיננטית הקיימת. ובואו נגדיר טכנולוגיה דומיננטית. טכנולוגיה דומיננטית זה הטכנולוגיה שהיא הסטנדרט של השוק. גוגל במה? נכון, הסטנדרט של... מה? DVD ודיסק און קי זו דוגמה טובה. גוגל היא הטכנולוגיה הדומיננטית חד משמעית במנועי חיפוש. כן, כרגע. והיא קטעה את יאו, מצוין. כן? טכנולוגיה דומיננטית היא הטכנולוגיה שהיא הסטנדרט בשוק. קוטעת היא מי שמפילה את הטכנולוגיה הדומיננטית. עכשיו רגע, בואו נדבר על ענף הסלפון, כדי להבין את זה יותר טוב. מה היה הטכנולוגיה הדומיננטית לפני ש... טלפונים סלולריים. לפני שאפל הוציאו את האייפון. לא בלקברי, היא הייתה שחקן. אין לזה, אנחנו לא יודעים מה השם של הטכנולוגיה. מה הייתה החברה? אריקסון? לא, נוקיה. הייתה נוקיה, בעצם ה... תראו, מה ש... שנייה, בואו נעשה סדר. נוקיה, מערכת ההפעלה של נוקיה, מישהו יודע? לא, לא, סימביאן. נכון? נוקיה עם סימביאן. מה שחשוב פה זה מערכת ההפעלה של הסלולר. על זה נלחמים.
זה היה השחקן הבולט בשוק, by far. כן, דומיננטי. זאת אומרת, היו פה ושם אחרות, קצת סוני אריקסון, איזו שותפות לא בדיוק מוצלחת, ועוד כמה חברות. אבל by far, אין, נוקיה, היא הייתה טכנולוגיה דומיננטית. ואם אתם הייתם אז, רצית, אני לפחות בשבילי, לקנות טלפון זה לקנות נוקיה היה. למה? זה המערכת הכי נוחה, הכי פשוטה, הכי אמינה. מה? יש סנייק, יש הכל. מסודרים בחיים. בדיוק היה ברדיו אתמול שיש עוד אנשים שמשחקים סנייק. בא ביל גייטס עם iOS, iOS זה המערכת ההפעלה של אפל, ובעצם iOS הייתה הטכנולוגיה הקוטעת. אבל אז מה קרה? אפל לאן יצא? נו, זה כבר קרה. iOS הייתה הטכנולוגיה הקוטעת, זו דוגמה ממש טובה. אבל אז אחריה בא גוגל עם אנדרואיד. גוגל עם אנדרואיד, מה קרה בעצם? מה זה הצטרפה לקבוצה? הקבוצה האסטרטגית, לא יודע. כן, זה ברור, לא משנה. נכון, הם אותה קבוצה אסטרטגית והם לא, זה ברור. זה הנה עוד דוגמה טובה של קבוצות אסטרטגיות, אבל מה שיותר חשוב שקרה, דרך אגב, אבל זה פה קבוצות אסטרטגיות שכן רלוונטיות, כי אם זה היה כמו שם, דברים שהיו קורים פה לא היו משפיעים לזה. זה הרעיון של קבוצות אסטרטגיות, ופה, מה זה, הם, כן, הטעות של, כן, אמרו, אני זוכר את אנשי נוקיה אומרים. מי, לא, זה בסדר, הטלפונים, הטאץ', הם יהיו רק למשתמשים היוקרתיים, עדיין רוב העולם, בעיקר במדינות המזרח ואפריקה, רוצה טלפונים פשוטים. דרך אגב, גם היום, אם תסתו, זה עדיין, רוב העולם עם טלפונים פשוטים, אבל ברור לחלוטין שזה טכנולוגיה שנופלת, הטכנולוגיה של טאץ' היא עולה, וגם אלה באפריקה יהיה להם, אם לא עכשיו, אז עוד שנה, סוג פשוט, אבל של טכנולוגיית, כנראה, אז זהו, מה שקרה פה בהקשר הזה, iOS הייתה קוטעת קצת אחרי הבא אנדרואיד, מי היום הטכנולוגיה הדומיננטית? אנדרואיד. אוקיי? By far. היא היום הטכנולוגיה, שאני לא זוכר את המספרים, אבל דעתי זה באזור ה-60% מהאנשים, אנדרואיד. 60%, give or take, כן. בעצם מה שקרה, שימו לב, קודם כל זה כדי לעשות, זה דוגמה טובה להבחין, לפעמים טכנולוגיה קוטעת את הטכנולוגיה הדומיננטית הקודמת, במטרה להיות מה? הדומיננטית הבאה, כן? זה מה שגוגל עשתה ליהו, כן? זה מה שדיסקונקי עשה ל... דרך אגב, זה, באמת בשבילי זה היה חוויה מדהימה. ב-99 היו לי תלמידים מ... 99, כן, נו, איך קראו לחברה הזאת? שכבר לא... זה סנדיסק היום, אבל היא הישראלית. נו. שהם בעצם המציאו את הדיסקונקי, אלוהים. סנדיסק? לא. דוב מורן. ל... נו, איך קראו לחברה שלו, אלוהים? M-Systems. M-Systems. והיו תלמידים, אמרו, הנה, תראו, מה שאתם היום עם CDs, הדבר הזה יחליף את זה. השתקלתי עליהם ככה, in no time. אבל עכשיו, הסיפור פה, iOS באמת היה טכנולוגיה שאנשים העדיפו, אבל בקרב על מי היא הייתה הקוטעת, אבל היא לא הצליחה להיות, היא כנראה גם לא תהיה כבר הדומיננטית. מי שבסופו של דבר לוקח את הקופה, זה ככה נראה, זה אנדרואיד. הקרב היום, הקרב האסטרטגי, ועל זה אנחנו מדברים, כן, הוא מי יהיה הטכנולוגיה הדומיננטית בתחום המערכות הפעלה הסלולריות. ויש לי את הוויכוח הזה כל שיעור, וזה בסדר. אבל תסתכלו על הנתונים לאורך זמן. הנתח של iOS הולך ויורד, הנתח של אנדרואיד הולך ועולה. וזה לא אומר שזה יהרוג את iOS. תישאר קבוצה שהיא תמיד תהיה נאמנה ל-iOS. רוב העולם, כבר, לדעתי בעתיד עוד יותר, יהיה עולם אנדרואידי. דברים נוספים שדיברנו עליהם רק לפני כמה דקות שתומכים בהשערה הזאת, שאני חושב שהיא, אתם לא חייבים לקבל אותה, אבל היא השערה שלי, היא הדברים שתיארנו פה. בואו בעצם ננסה לדבר שנייה, יודעים מה, בואו רגע נעשה פאוזה, אני אקח אתכם לעולם אחר, 30 שנה אחורה, עם חברות קצת דומות. וקרב אחר לגמרי על דומיננט דיזיין, רגע, אני צריך למחוק, בעולם ה-PC. מקינטוש,
מקינטוש, ומקינטוש של מי המקינטוש? אפל, אז הנה אפל עדיין בתמונה. עכשיו בואו נראה, אני חושב שזו דוגמה יפה מאוד, למרות שהיא היסטורית, תראו כמה חשוב ללמוד היסטוריה, כי היסטוריה גם מנבאה את העתיד או את ההווה במקרה שלנו. איזה סרט? לא על ביל גייטס, לא על ג'וב. אוקיי. תחילת שנות ה-80, אפל עם מקינטוש מתחרה בשורה שלמה של שחקנים, אבל השחקן הבולט ביניהם זה IBM, International Business Machine, עם ה-PC, מערכת הפעלה DOS. באותם שנים, קודם כל, אתם, זה באמת אתם כבר לא זוכרים, נכון? כן, אבל תכף... אוקיי, אתם בסדר. מבחינה טכנולוגית, מי היה עדיף? נראה לי לכולם את ה-PC עם הדוס. שנייה, רגע, זה לא מה ששאלתי, אבל... אנחנו לא יודעים מי היה... מי היה עדיף? מק באותם שנים היה עם יכולות מאוד מאוד דומות למערכות החלונאיות שאתם מכירים היום. כן, זה היה כבר בתחילת שנות ה-80. מסך עם צלמיות שנכנסים, גיליונות אלקטרונים. לעומת פה, שהדוס, לא יודע, אתם, אני לא חושב שאתם זוכרים, אתם זוכרים, מישהו עבד פה עם איינשטיין ודברים כאלה? מעבדי תמלילים, כן? אתה עתיק. ליגה אחרת, ליגה אחרת. אבל זה גם היה יקר. כן? עדיין יקר. מה? זה היה מעוצב. והדבר הכי חשוב בו היה שאתה מכרת חבילה של חומרה פלוס תוכנה ביחד. כלומר, אתה קונה מערכת סגורה. היחידי שפיתח תוכנות למקינטוש היה אפל. ופה ושם הם נתנו לעוד איזה מישהו. מעט מאוד. לעומת זאת, IBM נכנסו לתחום של ה-PC, דרך אגב, מכרו אותו לפני איזה עשור ללנובו, היום זה לנובו, והם גם שחקן חשוב. תכף תראו איך כולם בסוף מתחברים לסיפור של עכשיו. והם אמרו, אני רוצה להיכנס לתחום הזה. ל-IBM היה טכנולוגיית המעבדים, וגם טכנולוגיית המערכת הפעלה הדוס, והם אמרו, כדי שאני יהפוך להיות הדומינה דיזיין, אני אעשה שני דברים. אחד, את הטכנולוגיה של המעבדים אני אתן למי? לאינטל. בדיעבד, הצד הזה הוא צד חרב פפיפיות או התאבדות, זה המילים המתאימות, כי בעצם מה אמרנו לפני כמה דקות? אינטל היא מה? היא לא המתחרה, אבל היא הספק שדי שולט בענף הזה. במידה רבה, הרווחיות הנמוכה בענף הזה שתיארתי לכם קודם, היא תוצאה מזה שאינטל היא זאת שהיא המוציאה ומביאה. היא למשל, סיפרתי לכם את זה בשיעור הראשון, היא מחליטה כשיוצאים מעבדים חדשים, מי מקבל כמה, כשהם הכי יקרים, הכי רווחיים. האמת היא, הם לא לגמרי היו מפגרים פה, בהתחלה היה להם 20% מאינטל, אז היה בזה איזה היגיון, באיזשהו שלב גם את זה הם מכרו. פה הם מכרו את מערכת ההפעלה דוס למי? מיקרוסופט, כן? חברה קטנה. והרעיון היה, בואו נפתח את המערכת. אם פה יש לי מערכת סגורה, בואו נפתח את המערכת, ניתן להרבה מפתחים לפתח תוכנות שמתאימות לדוס. מה יקרה אם יהיה הרבה תוכנות שמתאימות? תחרות יהיה. יהיה משתמשים. כן, אני באותם שנים היה לי מקינטוש. מה זה? צודק, צודק, נכון, יש, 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 אבל הוא עדיין עקום. אתה צריך להתרגל, ואז זה מדהימים. אם אתה מתרגל, הוא מדהים, הרבה יותר טוב. זה לא מדויק מה שאתה אומר, זה לא שקוף, זה לא, היום הם כבר, באמת הם עברו הרבה צעדים, הרבה, עברו עוד מעט 35 שנה מאז, הם עברו הרבה צעדים, ועדיין כשאתה בא לתאימות בעברית, זה לא חלק. כן, זה לא, אני למשל מעדיף לא לקנות, אישית. זה אמני. אבל בגלל שאני לא איש מחשבים, איש מחשבים. אבל מה שקרה, באמת, שמי שקנה אפל מק, זה היה גרפיקאים, מהנדסים, אנשים שהיו צריכים באמת יכולות גבוהות. רוב הציבור, אנחנו מתחרים על הדומיננט דיזיין. אלה סוג של early adapters.
אנחנו מתחרים על הדומינזה, הרוב הציבור רוצה משהו שיכול לדבר איתו. אני זוכר שהיה לי, אבא שלי היה לו איזה משרד הוצאה לאור, בזמנו הזה היה לנו מק, באמת הייתי מוציא את ההדפסות הכי יפות וזה, דברים פיקס. אבל שום דבר לא, יכלתי להעביר דיסקטים ודברים כאלה עם אנשים שעבדתי איתם בתור סטודנט. בניגוד לכל אלה שעבדו בדוס, הכל דיבר, היו מעבירים דיסקטים, אחרי זה זה היה, כן, האינטרפסים השתכללו, כן? הרבה חברות שמייצרות את המחשבים האלה, בעצם IBM אמרו, תשמעו, אנחנו, על ידי זה שאנחנו פותחים את המערכת הפעלה ונותנים את המעבדים לחברה אחרת, אנחנו ניצור באמת ענף שהרבה יצרנים יש, ואנחנו שם נגרוף את השמנת ברגע שזה יהפוך להיות הטכנולוגיה הסטנדרטית. למה? כי אנשים ירצו לקנות את המותג הזה IBM. הם טעו. זה באמת, ובסופו של דבר הם מכרו את המערכת ללנובו, אבל הם לא טעו בהבנה של ברגע שפתחנו את המערכת, באו הרבה מפתחי תוכנות, היה היצע גדול של תוכנות. אם יש היצע גדול של תוכנות, אז מה זה גורם לאנשים? מה גורם מבחינת מחשבים? בבחירה, אני רואה שיש הרבה תוכנות שמתאימות ל-PC, 100 תוכנות שמתאימות ל-Mac. מה אני אעשה? הגדלת ביקוש ל-PC, כן? גדל הביקוש ל-PC, אז גדל היצע ה-PC בשוק. ואם יש הרבה PC בשוק, מה קורה? אלה שמפתחים תוכנות, רואים את זה, מה הם אומרים עכשיו? נפתח עוד תוכנות או לא? זה מעודד אותם או לא מעודד אותם? ככל שיש יותר, אני ארצה לפתח יותר. נוצר פה מעגל, ששימו לב, הוא נורא נורא חשוב. והוא קורה כמעט תמיד כשאנחנו מדברים על קרב, על דומינט דיזיין. התוכנות האלה, אנחנו קוראים להם מוצרים משלימים. אני מחפש את המוצרים המשלימים שיגרמו להגדלת הביקוש, שיגרמו להגדלת ההיצע, ואז חלק מזה יהיה לתת אינסנטיב להיכנס לאיזה מעגל כזה של, שמפרה את עצמו. פה זה לא היה. אין ספק שלמרות שהמוצר הזה טכנולוגית לא הצליח, בגלל שהוא היה, סליחה, מה אני קשקש? טכנולוגית עדיף, בגלל שהוא היה יקר, ובגלל שהוא היה מערכת סגורה, הוא לא הצליח להיות הטכנולוגיה הדומיננטית. העולם בסופו של דבר היה עולם PC-DOS, אחרי זה עולם, הפך להיות עולם PC-Windows, וכו וכו וכו. והמחיר גם הוא בעצם, הוא לא יקר. מה, זה? המחשב היה יקר, כן, אבל לא... יחסית לזה יותר זול. עכשיו, תיקחו את התובנות האלה, אז ראינו פה כמה דברים, כן? נו. הטכנולוגי זה בסדר, יכול להיות אני תורף ולהגיע לחלל, אבל צריך להיות יוזר פרנדלי. דרך אגב, זה היה יותר יוזר פרנדלי. הרבה יותר יוזר פרנדלי. תחשבו, זה נותן לי אקסס של חלונות, וזה, כמו שאתם מכירים היום, וזה נותן לי דוס עם ה... כן, מישהו עוד זוכר פה שהם מקישים כל מיני פקודות במסך שחור? זה היום ונורא, כן? זה ממש לא ידידותי. זה לא רק היוזר פרנדלי. אבל עכשיו תיקחו את הדיון הזה, כן, אנחנו... הדיון שאנחנו עוסקים פה כרגע הוא הדיון איך אני הופך להיות הדומיננט דיזיין, כן? בזה אני מתעניין. בעולם, תעשו את האנלוגיות לעולם הסלולרי. אמרנו, מי מתחרה בגדול? איזה טכנולוגיות? מי המתחרות עכשיו? אפל היא השחקנית הראשונה. וגוגל. גוגל אנדרואיד. אז רגע, אז בואו תגידו לי, כן? מה האפל עושה? מה האסטרטגיה של האפל? מה יותר יקר? אפל יותר יקרה. המוצרים בצורה די ברורה של, אני חושב שמדובר על, לא יודע, הם קצת ניסו להוריד את זה, אבל $600-$700 עולה אייפון 5? כן. ולעומת זאת מוצרים של, אפילו סמסונג, לא נלך לסינים הזולים. 200, 300, 400? אז ברור שהמוצרים של אפל יותר יקרים. כן, אבל יש להם גם עיצוב, לדוגמה. יש להם עיצוב? כן. נו, אז מה? הם יותר טובים. בגלל זה אני קונה אותם. אבל מה זה עוזר לי שהם יותר טובים? ובואי תחזרי, אם את לא רוצה ללמוד מההיסטוריה, אני לא אעצור אותך. אבל הם יותר טובים. אני קונה אפל. אז זו לא השאלה שעכשיו. השאלה מה יהיה הדומיננט דיזיין, נכון? הם יותר טובים, הם יותר נוחים. אני משתגע מלה, אני
עושה שתי הקשות על סמסונג עומדות לי עשרות. אתה לא חושב שההקשות שלך על סמסונג זה כוח של הרגל של אפל? זה לא שזה לא חכם או לא... יכול להיות, יכול להיות. אבל אני לא רוצה להכנס לוויכוח. אני זורם איתה שהם יותר טובים. אני מסכים איתך שהפער בין סמסונג, כל אחד עכשיו מגיד על משהו משתמש. יפה מאוד. אני מסכים איתך שהפער הטכנולוגי והפער ביוזר פרנדלי בין אנדרואיד לאפל הרבה יותר קטן מהפער בין דוס לזה. מסכים איתך. זה עובד לרעת אפל. הדבר השני, מבחינת מה המוצר המשלים במקרה של הסלפון? אותו מוצר משלים שקראנו לו התוכנות השונות שהיו... לא. מה המוצר המשלים? אפליקציות. נכון, האפליקציות זה המוצר המשלים. אפל סגורה רק לאפליקציות של אפל. יש פה כמה דברים. לא, אפל קצת למדה, לא הרבה, אבל אפל צריכה לאשר כל, היא מאשרת לאנשים לפתח, אבל היא מאשרת כל אחד ואחד. יחסית זה מערכת של גן סגור. יותר מזה, נגיד, מטענים רק של אפל, סגנון של חיבור רק של אפל. יפה. שנייה, עוד שנייה. אמרנו, שנייה, אפליקציות, יש אישור אפל, אתה אומר ציוד נלווה זה גם, ציוד נלווה יהודי נקרא לזה. עוד דבר, אפליקציות של אפל לרוב, קונים אותם או מקבלים אותם חינם? קונים. לרוב זה בכסף, זה חלק מהמודל העסקי. תשלום על אפליקציה. אייטיונס, אוקיי, מה קורה בגוגל? בגדול, מי שרוצה, מפתח אפליקציות. חופשי. ציוד נלווי, ציוד גנרי, נכון? אין כמעט, המודל העסקי של גוגל הוא לא לעשות כסף על מכירת האפליקציה, אלא על מה? על החיפושים, על הפרסומות שהם דוחפים לנו באפליקציות, שיש את זה, כן? אפליקציות פרי, יותר. אני לא זוכר את הנתונים, אבל בצורה מאוד ברורה אפשר לראות שהיתרון עצום היה לאפל מבחינת אפליקציות בהתחלת הדרך, והיום זה, שוב, זה יחס של 1-2 בערך, במספר האפליקציות. עכשיו אני שואל אתכם, איפה האימור שלכם? מי יהיה הטכנולוגיה הדומיננטית? זה הדיון. גוגל, אנדרואיד. לא, הרבה אומר ש... אבל אם אנחנו מסתכלים על ההיסטוריה, אז אנחנו נוכל לבוא ולהגיד שברגע שהשלב הם יהפכו להיות דומיננטיים, אפל תמציא משהו חדש. אוקיי, זה שאלה אחרת. זה שאלה אחרת. אל תשכח, לא, אבל אל תשכח שלאפל לקח... אייפון יצא ב-2007, נכון? זה 25 שנה. זה המון. והיה שם את סטיב ג'ובס. אני לא בטוח. זו שאלה אחרת, האם אפל יודעת לבוא, באמת, אין לי ספק שאפל, הווייביליות שלה העתידית, היכולת שלה to sustain some kind of competitive advantage, כן, במושגים של הקורס הזה, תלויה ביכולת לבוא עם הדבר הגדול הבא. עובדתית בשנים האחרונות, זה חידושים אינקרימנטליים. אנחנו לא יודעים. אבל הוא כבר לא יהיה. הוא כבר לא יהיה. יש לה כל כך הרבה מזומנים לאפל, שאולי באמת, זה מזומנים מאז גוגל פייבוריטית, אבל אפל יש לה כל כך הרבה כסף. יכול להיות, ומדברים על דברים כמו ווב טיווי, מדברים על כל מיני דברים. אבל בואו אנחנו לא, תשמעו, אם הייתי יודע לנבא את העתיד, אז הייתי מנבא, ואני לא יודע לנבא אותו, אבל... אבל יצאו בכמה פרסות זולות של אייפון. מה זה? אבל זה אינקרימנטלי, זה שינויים אינקרימנטליים, זה דבר שסביר שיקרה, בוא אני אחזיר אותך שוב. כל מה שקרה פה, סתכל על איך אפל, בגלל שהעולם הולך לעולם יותר בוגר, עוד לא בוגר, אבל יותר בוגר של סמארטפון, אין ברירה אלא להציע גם מוצרים שיכולים להיות יותר רכים במחיר, כי פתאום המחיר נעשה משהו יותר דומיננטי. עדיין הפער במחירים מאוד גדול בין אפל לבין האחרות. תראו, עוד דבר מאוד מעניין שקרה פה, ש-30 שנה עברו, ואפל במידה רבה, הגנטיקה שלה, ה-DNA של חברה, אם מדברים על DNA של חברה, הוא לא נורא שונה מה-DNA שאני מתאר לכם שם. כן? אני לא... היה קרב שהפסדתי בו, שם זה ברור שהם הפסידו. ואני עשיתי את אותם דברים, ודעתי די ברור שהם הולכים להפסיד גם. שאלה אם מחר אפל
השאלה אם הם יכולים. השאלה אם הם יכולים. אני חושב שיעילות של סמסונג ואלג'י ואחרים מנצחת אותם. בלהתחרות על מחיר, זו שאלה שנעסוק בה בהמשך הקורס. אני חושב שחברות, לרוב, לא תמיד, אבל לרוב צריכות לבחור בין להתחרות על בידול ללהתחרות על מחיר. קשה לעשות את שניהם, כמעט אי אפשר, יש דוגמאות בודדות. אפל טובה בלהתחרות על בידול, אני לא בטוח כמה היא טובה בלהתחרות על מחיר. האינדיקציות האלה אבל מראות לנו שהמצב לא משהו מבחינת אפל בדבר הזה. יכול להיות שתראו שזה לא יהיה נפילה מוחלטת, ויכול להיות שתמיד יהיה הנתח הזה, אני רואה בכיתה כמה אנשים יש, אבל בארץ זה מתא, כמה אנשים יש להם אפל פה? רובם, נכון? כמה אנשים יש לו אפל? כמו לא הונדה? זה... כן. אוקיי. בארץ זה, אבל זה לא קורה בכל מקום. בארץ אפל חזקים, אנחנו לא מדד. אבל אין ספק שבעולם זה מה שהולך להיות. בואו נחזור למייקרוסופט. הרי מייקרוסופט, אמרנו, היא הייתה, בעצם היא הייתה הטכנולוגיה הדומיננטית. בואו נדבר עכשיו על מערכות הפעלה למחשבים. ביפר, תכף אתם, אני אתן לכם גם תרגיל על זה. מייקרוסופט מנסה לעשות צעדים גם, היא גם שחקן בתחום ה-PC, הטאבלטים, נכון? יש לה את ה-Windows 8 שהוא זה. ואם אנחנו מקבלים את ההנחה, שהיא די ההנחה המקובלת היום, שהעולם עוזב PC ועובר לטאבלטים וכו' ולסמארטפונים, אז השאלה האם היא תצליח להיות, לשחזר את ההצלחה שלה שם. מה אתם חושבים? זאת ההנחה של טאבלטים? כבר השנה יש מוכרים יותר טאבלטים מאשר לפטופים. וזה צפוי לי לגדול. האם, אז ברור שלמייקרוסופט יש צורך, אם זה הטכנולוגיה הבאה, אז אני צריך להיות שחקן דומיננטי בתחום של הטאבלטים, סמארטפונים. מה אתם חושבים, יצליחו או לא יצליחו? מייקרוסופט הענקית. עכשיו, אם הם לא יצליחו, זה... מה אין להם, למשל? מה, איפה החסם הכי גדול? הם נזכרו מאוחר. מה? אז הם הלכו בג'וינט ונצ'ר המדהים של הנכשל עם הנכשל, כן? שחושבים שמינוס ומינוס ייתן פלוס. יצא מינוס, כן? עם נוקיה. הם קנו את נוקיה בעצם. זה הפלטפורמה החומרה העיקרית שהם רוצים. גם שחקנים שעבדו איתם זמן מסוים כמו סמסונג הפסיקו. אינדיקציה הכי טובה לראות שהמצב שם על הפנים, מספר אפליקציות. כמעט ואין אפליקציות למייקרוסופט. למה? זה לא קורה. אנשים רואים מעט ביקוש לווינדוס 8 בהקשר של טאבלטים. למה אני אתחיל לפתח עכשיו תוכנות וישקיע, או אפליקציות בהקשר הזה, כי כשאף אחד לא רוצה לקנות. והם הולכים יותר לטכנולוגיה הביתית, שכל הבית ישלוט במייקרוסופט, אתה תרצה לפתוח... אוקיי, זה נכון, זה אותו סיפור גם עם אינטל. נכון, יכול להיות שהם מבינים שזה יצא דן דיל, אני לא חושב שהם יצליחו להיכנס לתחום הזה, אני חושב שזה כבר די עבוד. עוד סיפור שרלוונטי בהקשר הזה, לא מזמן ראינו כמה מהלכים של גוגל. תזכרו, גוגל אמרה, בניגוד לאפל שמייצרת חומרה פלוס תוכנה, כן רגע, זה שכחתי, זה דבר מרכזי פה, נכון? גוגל עושה רק את התוכנה, היא לא מתעסקת בכלל בייצר מחשבים, כמעט. מה, אבל פתאום לפני כמה שנים, שנתיים, הם יצאו עם ה... לא, יש להם את ה... לא, זה דברים אחרים, יש להם את את הלפטופ שלהם, את הסמארטפון שלהם, נו. סמארטפון, חומרה. לא ראינו אותו אף פעם, אנחנו לא יודעים. לא, ברח לי השם שלו, לא חשוב. של גוגל, יש להם סמארטפון שלהם. לא, שנייה, יצאו איתו, אומרים כולם שהוא אחלה. שתיים, הם גם קנו את מוטורולה, את ה-FSK סלולר של מוטורולה. כן? שזה בין השאר רייזור וכל מיני טלפונים ניידים. קנו את זה, החזיקו בזה שנה, ומכרו את זה בהפסד לפני כמה חודשים ללנובו. שלנובו רוצה את המותגים של מוטורולה וכו', כדי להיכנס בעצמה לענף הסמארטפונים שהיא לא חזקה בו. זה תחומי התמחות. מה? תחומי התמחות. מה תחומי התמחות? הם עושים תוכנה, לנובו עושים חומרה.
אבל גם אפל יודעת לעשות גם וגם. אבל כבר 40 שנה היא עושה את זה גם וגם. אז תראו, הסיפור יותר מורכב. הסיפור, האמת, הוא יותר מעניין ויותר מורכב. תראו, מה? נקסוס, יפה, או. מה, בזכות גוגל או שידעת? נקסוס, נקסוס. תשמעו, זה נראה מהלך לא הגיוני של גוגל. למה אני צריך להתחרות בלקוחות שלי שבעצם מפיצים את מערכת ההפעלה שלי? הרי החיים עובדים כל כך יפה שיש לי סמסונגים ו-LG'ים ואחרים ו-HTC שמוכרים לי את המערכות ההפעלה שלי, ואני הופך להיות יותר ויותר הטכנולוגיה הדומיננטית, ואני עושה מזה כסף. בואו נחזור לשאלה ששאלתי אתכם, כן? שוב, המצב. גוגל, שהיא, לפחות לשיטתי, מועמד משמעותי להיות זה עם הטכנולוגיה הדומיננטית בתחום מערכות הפעלה סלולריות, מחליט להתחרות בעצם מי שעושה לו את העבודה, סמסונג, בעיקר אני חושב, וגם LG ואחרים, על ידי זה שהוא עושה שני מהלכים, אחד יוצא עם טלפון משלו, זה חלק הם מייצרים דרך אגב בשיתוף עם LG, סמסונג, את הנקסוס, וגם רוכשים את חטיבת הטלפונים הסלולריים של מוטורולה, עושים את זה לשנה, ואחרי שנה מוכרים את זה בכלל לשחקן חדש שרוצה להיכנס לתחום, לנובו, שהוא מתחרה פוטנציאלי של סמסונג ול-LG ואחרים. מה נראה לכם הרעיון? למה לעשות את כל... מוכרים בהפסד. למה בכלל להתחרות עם... אתה יכול להגיד, אתה אומר, ניסו ולא הצליחו. אוקיי. באסטרטגיה בהתחלה הייתה, אולי בואו, אני רוצה לשלוט בתחום. בכל... אם זה המוצר, ואם זה התוכנה, ואם זה הכל. ניסו ו... ראו שהם לא מספיק חזקים. לא היו חסמים גדולים מדי. אוקיי, אתה אומר, אז אסטרטגיה שלא הצליחה, זה מה שאתה מנסה להגיד. טוב. לא שאני יודע. דרך אגב, עוד שחקן שפספס פה, רגע אני סוטה, זה בלקברי רים, כן? שהיה הטכנולוגיה החזקה בתחום העסקי, וגם הם אמרו, לא, זה אנחנו, יש לנו, באמת יש להם טכנולוגיה מאוד טובה בהעברת מיילים בצורה מאוד יעילה. כל הסקטור העסקי המשיך להשתמש בנו בארצות הברית, זה. עם הזמן ההבטחת מידע השתפרה ב-iOS ודברים כאלה, וגם הסקטור העסקי עבר לטלפונים שהם לסמארטפונים, וכשהם יצאו עם גרסת טאץ' שלפני איזה שנה, זה כבר היה too little and too late, כן. תראו, הסיפור הוא סיפור מעניין. מה שקרה זה שסמסונג התחילה לאט לאט על האנדרואיד לבנות דברים משלה. וכל פעם שהיית מתקין את מקבל הטלפון חדש שעושה התקנה, לאט לאט הם היו מוספים עוד ועוד פיצ'רים. בעצם היה להם איזו מערכת שהיא לא הייתה ממש מערכת הפעלה, אבל הייתה כבר מאוד קרובה לזה. וזה הרגיז את גוגל, לא רק הרגיז אותה, גם הייתה את ההבנה שבעצם אם סמסונג הוא השחקן הכי גדול מכל האלה שמוכרים את המערכות הפעלה אנדרואיד, אז מה בעצם הפוטנציאל פה, מה החשש? שהם ינסו להיות מה? תשתמשו במושגים שלי. ליצור טכנולוגיה קוטעת שתחליף את אנדרואיד. ואז גוגל עשתה שני מהלכים. אחד, הנה, אני גם שחקן חומרה, זאת אומרת, אני לא צריך רק אותך. הנה, יש גם אחרים, אבל הנה, גם אני יכול לייצר ולמכור לעצמי. מכיוון שאתה עדיין תלוי במערכת ההפעלה שלי, אז רגע, שים לב, פעם אחת. זה די לחיץ את סמסונג. הכניסה גם, זאת אומרת, בהתחלה זה רק, הנקסוס זה דבר קטן, אבל דרך אגב, הנקסוס נחשב כמכשיר מצוין. בקוסט וליו הוא נחשב ממש אחד הטובים, אבל זה שהם כבר עשו צעד לקנות את כל חטיבת הסלולר של מוטורולה, זה כבר נראה עוד יותר רציני, השקעות שהם קנו את זה באיזה 12 מיליארד דולר, זה עוד יותר הלחיץ את סמסונג, והם הצליחו להרגיע אותם על ידי זה שהם חתמו הסכם עם סמסונג שאומר, אוקיי, אני לא אתעסק יותר מדי אגרסיבית בייצור טלפונים סלולריים, אבל אתה תפסיק לשנות לי את המערכת הפעלה ותוריד את כל הפיצ'רים שאתה מדביק עליי, ואתה מוכר אנדרואיד כמו שהוא אנדרואיד. אגב, הם גם צריכים את השליטה הזאת בסלפון, הם לא רוצים שמישהו אחר יהיה שם, כי זה כל הדברים שנותנים להם את הכסף לאנדרואיד, כן? הם צריכים בדיוק לשלוט בדיוק איך זה עובד והכל. זה לא היה איתות, זה היה
חתמו הסכם. ואחרי שהם חתמו הסכם, אז אמרו, אוקיי, עכשיו ננקנק אותם. ובעצם מכירה ללנובו, לנובו הוא שחקן מאוד רציני, כשחקן, לא בתחום הסלולרי, אבל הוא יצרן ה-PC הגדול בעולם, כן, ה-PC והלפטופים הגדול בעולם, לתת לו התחלה יותר קלה לכניסה לעסקי הסלולר, זה בעצם להגיד לסמסונג, והנה עכשיו יש לך עוד מתחרה. בקיצור, הם עשו שם עסקה בעיניי אסטרטגית מדהימה, מעבר לזה שהם לקחו שם גם כל מיני פטנטים של מוטורולה שהיו על הדרך, זה נראה כאילו הם הפסידו, אבל אני חושב שאסטרטגית הם בדיוק ביטנו את המעמד שלהם כטכנולוגיה דומיננטית. אז תראו, אם אני רוצה רגע לסכם, הקרב הזה, טכנולוגיה דומיננטית, כולל בתוכו כמה דברים. אחד, אמרנו, אני צריך מחיר נוח. אני צריך את המעגל קסמים הזה שתיארתי לכם שם, של יש מספיק משתמשים כדי שאנשים ירצו לפתח מוצרים משלימים, מה שיגדיל עוד את מספר המשתמשים, מה שיגרום למפתחי מוצרים משלימים לפתח עוד, ואז אנחנו ניצור כזה מעגל שהולך וגדל. מצד שני, אני גם רוצה לשלוט מספיק טוב, הוא לא חייב אולי לשלוט בחומרה עד הביץ והבייץ, אבל לשלוט שלא יהיה אפשר בצורה נוחה למצוא תחליף לי, כן? זה כמו המהלך שסמסונג עשו. דיברנו קודם על מייקרוסופט. מייקרוסופט לא כל כך הצליחו לעשות את זה בתחום הזה, אבל היה עוד תחום שמייקרוסופט נכנסו אליו יחסית באיחור, כמו שבדרך כלל הם עושים, וכן הצליחו לפחות לאיים בשלב מסוים על האם הם יהיו או לא יהיו הטכנולוגיה הדומיננטית, וזה עם האקסבוקס. כן, אתם יכולים להגיד מה זה קשור למייקרוסופט? מייקרוסופט היא חברת מערכות הפעלה, מה לה ולמשחקי מחשב? מה פתאום להיכנס לאיזה מוצר כזה, בכלל בתחום של טכנולוגיה בידורית? אבל בכל זאת, זה היה בסך הכל הצלחה די לא רע, למרות שלדעתי היום מי שהטכנולוגיה הדומינה, בכלל התחום הזה לדעתי הולך ועוזל, אבל מי שהשחקן החזק כרגע זה עדיין סוני. אז למה בכל זאת אולי יש היגיון למייקרוסופט להיכנס לתחום של משחקי מחשב? מה שאמרתי מקודם. נו. רוצים לשלוט ב... אוקיי, זה באמת חשיבה אסטרטגית שאומרת המרכז המחשוב הביתי יעבור מהמחשב שנמצא איפשהו לסלון ולזה. אז זה, אתה מספר לי על האינסנטיב שלהם. אני רוצה לשאול, למה זה היה מהלך שהיה לו סיכויים טובים להצליח? כאילו, על פניו אתם אומרים חברה שמייצרת תוכנה ולא חומרה, בכלל היא במחשבים ולא בבידור, למה שהיא תצליח? מה כן היה לה שבכל זאת מאפשר לה להצליח? האמת היא באיזשהו שלב, אבל זה קצת יותר מאוחר, הם באו עם הקינקט. כן? יודעים מה זה קינקט? זה שרואים אותך. כן, זה עם שיתוף פעולה עם החברה הישראלית, אתה עושה ג'סטשרס בזה, ורואים אותך שזה בעצם היה התשובה גם לווי וכל זה. אבל הרבה קודם, תראו, בעצם, אם אני מייקרוסופט, אני יכול להגיד לעצמי את הדבר הבא. אוקיי, אני לא יודע לייצר חומרה, אבל בסדר, אני גם לא צריך באמת להתעסק בייצור חומרה, כי את החומרה יש לי, נדמה לי, קוראים להם פלקסטרוניקס, הקבלן משנה שמייצר חומרה, שמייצר, אם אתם מכירים, הוא גם ייצר למייקרוסופט בעבר קיבורדים ועכברים ודברים כאלה. אז אני נותן למישהו אחר לעשות את זה. עכשיו, המערכת הזאת של האקסבוקס, המערכת הפעלה שלה, בעצם היא מבוססת על מה לדעתכם? מה סביר שהיא תהיה מבוססת עליו? על Windows, כן? אז בעצם זה גרסה רזה של Windows. אז זה לא באמת להמציא משהו מחדש. שאלה הבאה, אוקיי, אם זה מבוסס על Windows, האם יהיה קל יחסית לאנשים לפתח לזה משחקים? כי? כי הם מכירים Windows. אז או שיקחו משחקי PC שיש ויסבו אותם ל-Xbox, וגם אם לא, אם זה לפתח, זה לא לבוא עם איזו פלטפורמה חדשה לגמרי. ואם אני אצליח ליצור מספיק משחקים, אז מה זה ייצור לי? את המוצרים המשלימים שידחפו אותי. בעצם זה באמת השתלב במה שאתה אומר, מה שמך? ששי אומר של, אנחנו רוצים שווינדוס יריצו אותו בכל מקום, בכל זמן, בכל פלטפורמה. זה מתחבר. אבל גם הסיכויי הצלחה הם בכלל לא רעים. אני שחקן קיים, אני יכול ליצור מוצרים משלימים יחסית בקלות, יש לי את הערוצי ההפצה, כי אני מוכר מחשבים, אז הדיסטריביושן נמצא לי.
זה בהחלט היה צעד, לא, צעד הגיוני. אותו סיפור אני יכול לספר לכם על סוני ופלייסטיישן. אתם יכולים להגיד אותו דבר. מה פתאום סוני עם פלייסטיישן? סוני שהיו יצרנים של ציוד אודיו ווידאו, ייכנסו לתחום של פלייסטיישן, שזה שוב, משחקים. אז למה לא? כן, האחד, אני שולט בדיסטריביושן. יש לי ערוצי הפצה, כי אני מוכר דרך כל חנויות האלקטרוניקה, זה עוזר לי. שתיים, הם הבינו שאין להם את הדבר הזה שהיה למייקרוסופט של מפתחים שמכירים, השקיעו המון כסף בליצור כלים למפתחים שיפתחו מה שיותר משחקים. בא עם מוצר זול, תנו חבילה כזאת של מלא משחקים, לפני זה היה איזה משהו שנקרא סגה. סגה היו מוכרים ב-500 דולר 10 משחקים, הם ב-300 דולר 50 משחקים. נינטנדו זה עוד קודם. נינטנדו זה נינטנדו. נינטנדו זה נינטנדו, שהיה להם את המשחקים פעם, שסגה, דרך אגב, סגה עשו להם אותו, אנחנו רואים את זה שוב ושוב חוזר. ואחרי זה הם חזרו באיזשהו שלב עם הווי. אבל זה היה, לא החזיק המון שנים. ברגע שבאו עם, ברגע שהדביקו את הטכנולוגיה, זה ירד. איזה תכנים, עוד דבר שיש שהוא מאוד חשוב לסוני, טוב, עשו שם איזה משהו אחר שהם גם פעלו לגילאים יותר מבוגרים מהמשחקים שלהם, אז זה כאילו אותו קהל שגדל על משחקי מחשב פשוטים, התבגר עם זה לפלייסטיישן. לטובת תכנים, מי יודע מה יש לסוני שיכול לעזור להם בתכנים? סוני הבעלים של קולומביה. הם עושים סרטים. כן, אז לקחו לארה קרופט וכל הדברים האלה, עשו אותם סרטים. זה עוד אטרקציה. ניקח את זה, נעשה מרצ'נדייזינג. אז אתם רואים שוב, הדברים האלה חוזרים על עצמם שוב ושוב. מחיר נוח. שליטה על מה קורה. אני לא רוצה, הייתה חברה שיחד עם סוני יצאה עם טכנולוגיה דומה, אבל הם נתנו למי שרוצה שיפתח. ברגע שהם איבדו שליטה, פנסוניק יצא עם מחירים יקרים, אף אחד לא רצה לפתח לזה, אף אחד לא רצה לקנות, זה קרס. אני צריך לשלוט, כמו שגוגל שולטת באנדרואיד, סוני שולטת במכשירים שלה, אני צריך לשלוט, גם אפל, שולטים במה קורה מבחינת החומרה ולאן זה הולך, שאי אפשר בקלות להחליף אותי את הטכנולוגיה שלי. מוצרים משלימים, כדי ליצור את המעגל הזה, המעגל הזה הוא מעגל קריטי, זה הדרך. אחרת מאוד מאוד קשה להפוך להיות טכנולוגיה דומיננטית. ותראו, הטכנולוגיה דומיננטית במידה רבה, מי שמצליח להיות שם, זה לגרוף את הקופה בענפים טכנולוגיים. אם אני לא מצליח להגיע לשם, אני בבעיה, אבל אני בבעיה די מהירה. אני חושב שאפל היום בבעיה. אפל הצליחו לבוא עם, באמת זה iOS, ששימש אותם גם לאייפונים וגם לאייפדים. אבל אם התחזית שלי היא תחזית נכונה, לא ברור מה, איך זה יחזיק. כי הענף הזה בצורה מאוד ברורה, הנה, גם אני חושב שזה מתחבר בצורה יפה עם השקף שיש לכם פה, אתה בהתחלה נלחם על להיות הדומיננט דיזיין. אבל ככל שאנחנו עוברים לבגרות ולדעיכה, כן, אז זה הפרודקט R&D, זה לבוא עם הטכנולוגיה החדשה שהיא תהיה הטכנולוגיה הדומיננטית. אבל ככל שהענף מתבגר, אנחנו עוברים לתחרות על מה שנקרא פרוסס R&D. פרוסס R&D אומר בעצם, על יעילות, על מחיר. למה? כי העולם עובר לעולם של מחיר. איך אני מוציא מוצרים שהם, אנחנו מבינים שמוצרים טכנולוגיים אותו דבר, אבל שהם, אני יכול להציע אותם גם בזול. אתם רואים את אפל קודם כל נמצאת בדבר הזה. היא מציעה היום מוצרים שבגדול, איזה מסו, איזה תיקון למעלה עם אייפון 5S, מה זה? שכל כיס יכול להיות המוצר בעצם. כן, אז הם מנסים לצאת עם האייפון 5C, אבל עדיין, בצורה מאוד ברורה, ואפשר לראות גם באחוזי גידול, שיותר ויותר קונים היום סמארטפונים זולים. כי זה הגיע באמת למסה של השוק, שרגישה למחיר, והמוצר הוא גם יחסית סטנדרטי. גם הטלפונים הלא מי יודע מה, הסינים וזה, הם לא נוראים. ומי שחשוב לו מחיר, יקנה אותם. לא רבים מוכנים לשלם את ה-700 דולר או משהו כזה על האייפון. ויש כלכלה טובה, אבל אנשים יש כסף וגם יכולים להרשות לעצמם את המוצרי מותרות האלה. היום אנחנו בתקופה שאין עושר חברתי. מה, בגלל המשבר הפיננסי והכל? אחרי המשבר הפיננסי ואנשים פחות יש להם כסף, והם יותר שומרים על הכיס ויש יותר טרנד של מחירים. זה נכון, אני חושב שזה רק מחמיר את הבעיה. אני חושב שבכל מקרה היינו מגיעים למצב שענף יתבגר, תמיד יש חדשנים, יש חקיינים שנותנים להם תחרות, רואים ועושים אותו דבר. מה סמסונג? סמסונג עשו. בגדול הסתכלו משהו אפל עשו ועשו אותו דבר, אין פה, כן? או גוגל, בעצם האנדרואיד, זה סוג של חיקוי. אבל בסדר, יש להם כל מיני מלחמות פטנטים. שימו לב, פטנטים הם בכלל
לא שחקן מרכזי פה. הם, יש להם כל מיני מלחמות פטנטים ביניהם, אבל זה לא מה שמכריע את הדומיננט דיזיין, כן? זה לא הפטנטביליות, לא בתחום הזה. בתרופות אולי כן, אבל לא בזה. וברגע שהענף הזה עבר לבגרות, זאת אומרת, לי די ברור שהם לא יצליחו להתחרות בכל המתחרים, זה לא רק סמסונג, שורה שלמה של מתחרים שמציעים טלפונים זולים. וזה איום אסטרטגי מאוד משמעותי. אז הנה, זה אנחנו, האמירה הזאת, הנה, יש אותה גם בשקף הזה. אנחנו מתחילים עם, בהתחלה, הדבר החשוב הוא חדשנות מוצר. אנחנו רוצים להכניס את המוצר, יש תהליכי ייצור יחסית גמישים, אנחנו באים בפיתוח. השוק צומח, אנחנו יותר ויותר צריכים לעבור לחדשנות תהליך, לאיזשהו תהליך שהוא ממוכן, ושם המשחק הופך להיות קוסט, קוסט, קוסט. ואם אני לא יודע לעשות אדפטציה לזה, אז מישהו אחר גם יכול להחליף אותי כטכנולוגיה סטנדרטית, וזה במידה רבה מה שקורה לנו פה בעולם האנדרואיד היום. אז יש אתגר ראשון אחד, בואו נערער על ההגמוניה של טכנולוגיה קיימת. דרך אגב, זה אנחנו רואים שזה דבר שלרוב, בצורה אולי אפילו מפתיעה, לא אותה חברה, זאת אומרת, השאלה שיכולה להישאל פה, למה לא נוקיה באה בעצמה, היא ראתה שהעולם הולך למשהו אחר, כן? ואפשר גם להראות שהיה להם, הם ידעו עוד לפני שהעולם הולך להשתנות, והוא הופך להיות עולם של טכנולוגיה שהיא יותר טאצ'ית, כן? מבוססת טאצ'. אותו דבר בלקברי רים, ראו את זה. אתם רוצים דוגמאות ממקומות אחרים? בשנת 75 כבר יש מסמכים של קודק שאמרו, העולם יהפוך מפילמים לדיגיטלי. 75. אבל הם עדיין לא היו מוכנים, בגלל זה הם נפלו. לא נכון. היה להם טכנולוגיות כאלה. הראשונים בעולם עם טכנולוגיה דיגיטלית הייתה, היו דיגיטל, היו קודק. קודק? קודק. היו להם פטנט. אז איך הם נפלו בעצם? אז זה מה שאני שואל אתכם. למה זה לא? כן, השאלה היא שאלה עמוקה. ויודעים מה? אותו דבר, אותו דבר תגידו, איך מייקרוסופט לא ראו פה מה הולך לקרות? למה זה לא, תשמעו, זו שאלה מהותית. למה המוביל שיש לו את כל הנכסים מפספס את זה? אתם רוצים את הסיפורים גם מעולמות אחרים? נינטנדו ששאלת, הייתה מובילה עם הטכנולוגיה שלה בעולם המשחקים הזה. זה נקרא טכנולוגיית 8 ביט, לא חשוב. באיזשהו שלב היה להם כבר טכנולוגיה שנקראת יותר מתפתחת 16 ביט. חיכו איתה. בינתיים באה סגה עם אותה טכנולוגיה, תוך 4 שנים נינטנדו ירדה מ-90% ל-40%, סגה עלתה מ-5% ל-60%. למה השחקן שהגיוני שהוא היה דומיננטי, הוא עם הנכסים, הוא עם ערוצי ההפצה, דרך אגב, ערוצי ההפצה, שוב, זה דבר מרכזי פה, כדי, אנחנו צריכים מחיר טוב, אנחנו צריכים מוצרים משלימים, אבל צריך גם לדחוף את זה לשוק בצורה נכונה. הוא עם המותג המוכר. למה הוא תמיד יש לו את המיופיה הזאת, העיוורון? ובסופו של דבר אנחנו רואים אותם נופלים כמו זבובים. יש שוק קיבעון לחברה המובילה. היא די בטוחה בעצמה, היא לא מתעסקת אוקיי. בחדשנות. יש, זה נכון, ובאמת אמר, נדמה לי קוראו אנדי גרוב, מנכ"ל אינטל, זה שאתה פרנואיד לא אומר שלא רודפים אחריך, אם אתה חושב, אם אתה כל הזמן שקט ובטוח ו... תראה, גם התוצאות מראות, אני הכי גדול, הצפי לצמיחה גדול, טה-טה-טה-טה-טה, אני שולט בשווקים, וואלה. למה להשתנות עכשיו? If it ain't fixed, if it ain't broken, why fix it? אוקיי, זה חלק מהעניין, אינרציה היא בהחלט חלק מהעניין. לא מאמינים בכלל שזה יצליח. יש אי ודאות מאוד גדולה, אנחנו, לכל סיפור הצלחה כזה, יש גם כל מיני סיפור של מתחרים, שבאו וניסו, ותראו, זה קשה, קיבלו בראש ונפלו. אתה מאמין שהטכנולוגיה שלך, בגלל העליונות שלך, תכריע אותם. גם אף אחד לא חושב שנינטנדו לא האמין שיהיה טאץ'. זאת אומרת, אנשים שהם כבר מובילים, הם לא... תמיד בא השחקן הצעיר, חדש, עם האנרגיה או הדמיון, ופשוט מצליח להביא משהו שהם לא ראו. כן, תראו, למשל קודק אמרו, בהקשר שלהם, אמרו, תראו, אנחנו מבינים שזה הולך לשנות לשם, אבל אני בענף הפילמים, יש לי רווחיות של 60-70%. מצלמות דיגיטליות זה מוצר, מה זה? לא, אני אומר, אמרו לעצמם אולי מה, אני אשנה את כל הטכנולוגיה עכשיו, אני מרוויח כל כך הרבה כסף. זה בדיוק הבעיה, אני מרוויח כל כך הרבה כסף, יותר מזה. הרווחיות בעולם של,
הם אמרו, הרווחיות בעולם של מצלמות דיגיטליות היא באזור ה-3-4%, זה electronic consumer goods. אני לא יודע לעבוד בכלל בתחום כזה, אז מה אני אכנס לזה? אוקיי, מה תיכנס, אבל שחקנים שלא היו בכלל בתחום הזה הדיגיטלי, תחשבו על תחום המצלמות, כל מיני, פתאום היום יש קנון וסמסונג וכל מיני כאלה שבכלל לא היו שם, הם סוני, הם יודעים לעבוד בתחומים האלה, והם הרגו אותם. אז תראו, יש פה שאלה באמת גדולה, האם באמת המוביל בכלל יכול לעשות צעדים שמשמרים אותו? זו שאלה לא פשוטה. ואני חושב שבמידה רבה מה שאנחנו רואים היום, אני חושב שתי חברות הכי מרשימות בהקשר הזה זה גוגל ופייסבוק. שהם אומרים, אני לא יודע לאן העתיד הולך. אני יודע מה אני יודע לעשות טוב היום, אני לא יודע לאן העתיד הולך, אבל אני רוצה להיות שם. ואני עושה multiple bets on the future. אני עושה כל מיני אימורים. אז אני גוגל, אני עוד לא ברור לי מה אני עושה עם הווייז, ותראו, הלכה למעשה, היום יש גם את גוגל מפס וגם את ווייז, הם התחילו לעשות אינטגרציה, אבל זה עדיין נפרד. אני עוד לא יודע בדיוק מה יהיה, אבל אני רוצה להשתלט על זה, אני רוצה להיכנס לתחום הזה. אותו דבר פייסבוק, אני אקנה את הוואטסאפ, אני לא יודע בדיוק מה זה יעשה לי, אבל אני אחשוב על זה. אינסטגרם, גם לא ברור מאיפה הכסף הגדול שם. תראו, גוגל היא אולי הכי מרשימה, כי גוגל, גם להיות באנדרואיד, זה לא התחום, האירוע שלכם לא עוסק באנדרואיד. נכון? אז זה אנדרואיד, וזה ג'ימייל, וזה גוגל ארת, וזה... המשקפיים, והמכוניות שנוהגות אוטומטית. לא ברור מה. אבל תראו, זה בדיוק הרצון של גוגל לצאת מהאינרציה הזאת, לצאת מהקיבעון, לעשות מהלכים בתחומים אחרים. תראו לעצמכם את גוגל. תראו, זה בכלל לא טריוויאלי שלפני, נדמה לי, זה היה באזור 10 שנים, הם קנו את אנדרואיד. אנדרואיד זה חברה שהם קנו. זאת אומרת, למה לחברה שעוסקת בחיפושי מידע מקוונים, לקנות איזה מערכת הפעלה סלולרית? גוגל שאלה את עצמה במה אנחנו הכי טובים, ונראה לי שהתשובה הייתה, יש לנו את המוחות הכי מבריקים והחדשניים, אז בואו... אנחנו נהיה חברת חדשנות, לא משנה כל כך באיזה חברת חדשנות. אוקיי, אני אעצור את עצמי בשביל לענות, כי אני רוצה שתענו על זה בתרגיל, זה חלק מהעניין. זה... זאת אומרת לרשום זה ולהגיש... לא, מה את רוצה להגיד? כן, אבל תראי, אז זה כבר יותר, תגידי, זה המאפיינים האינדיבידואליים של מנהל זה או אחר. אנחנו רואים באופן סיסטמטי שהמובילים, הם לא מצליחים לשמר בענפים שהטכנולוגיה משתנה, הם מאוד מתקשים להתמודד מול טכנולוגיות קוטעות ולהתאים את עצמם. מאוד מתקשים. אז זה נכון, סטארט-אפים הם רעבים, הם קטנים, הם ממוקדים. חברה גדולה, יש שאלה של attention ניהולי. האם אני שם אותו על הישן, שהוא פרט המזומנים שלי, או על החדש? יש את הדבר הבסיסי, שזה לא טבעי בכלל, כן? ליצור את הדבר שעושה בעצמי, ליצור את הדבר שעושה קניבליזציה למנוע הרווחים המרכזי שלי. זה כאילו יש פה, תחשבו, מנכ״ל צריך להיות חצי מתאבד בשביל זה. ומנכ״ל לא תמיד חושב רחוק, כי הוא יודע שעוד 3 שנים אולי הוא לא יהיה. האם אני עכשיו, לא יודע מה, קודק בשנת 1985, 10 שנים אחרי, וואלה, עדיין אני מוכר כל כך נהדר עם הטכנולוגיה הדיגיטלית הזאת שדיברו עליה כבר ב-75. מה, אז נכון, קצת מוכרים, הנה זה מתחיל לתפוס. אז עכשיו אני אכנס עם כל העוצמות שלי, גם, ויתחיל לאכול לי את ה... אז יש פה שילוב של חוסר אמונה, ובאמת איזושהי הבנה עסקית שאומרת, או כשל עסקי שאומר, אני לא יכול להרוג את עצמי, זה התאבדותי. זה התאבדותי היה לנוקיה פה, להכניס משהו חדש, יחסל אותה, אבל אנחנו מבינים בדיעבד שאם אני לא אעשה את זה לעצמי, כן? מישהו אחר יעשה את זה לי. תראו, על ההחלטה הזאת נוקיה מתה, כן? נוקיה לצורך העניין זה שנרכשה בידי מייקרוסופט מבחינתי, החברה חוסלה, כן? עם כל ההיבטים שיש לזה על הכלכלה הפינית והכל. מה רצית אמר? בדיעבד? לא. אם היא הייתה משקיעה, אז היא יכלה להישאר. נכון, נכון. אז זה בדיוק הדילמה הזאת, ששוב, יש פה, חלק מהבעיה זה שמנכ"לים, לא תמיד האינטרסים שלהם זה האינטרסים של בעלי המניות. אני פה ל3 שנים, אני עכשיו אתחיל לשחוק את הרווחיות שלי, יזרקו אותי. דיברנו על האסטרטגיה לעומת לחצים קצרי טווח.
אבל היה צריך להיות שם board of directors, זה לא פשוט, זה לא פשוט להבין, כשאתה בטופ, להבין שמשהו הולך להשתנות, זה לא, לא קל. כמה דברים לסיכום, ואז אני רוצה לתת לכם תרגיל נחמד. אז יש לנו כמה לקחים מכל הסיפור שאמרנו. אחד, אמרנו, צריך להבין שתמחור המוצר הוא כלי מרכזי בלהיות או לא להיות דומיננט דיזיין, צריך להציע תמחור נוח, גם אם פוגע לי ברווחיות, גם צריך להבין שאולי יש בשלבים שונים ולאורך מחזור המוצר, אני יכול, הרווחיות היא משתנה, אולי בהתחלה, כשבאמת התכונות הייחודיות של מוצר, בתחילת מחזור המוצר הן מאוד בולטות, אני יכול למכור ביוקר ולהרוויח, עם הזמן זה ילך וישחק. אני צריך לבחור בין צמיחה לרווחיות, זאת אומרת, אני צריך להבין שאם אני רוצה למכור ביוקר לאורך זמן, זה יפגע ביכולת שלי להיות טכנולוגיה דומיננטית. זה גם חלק מהעניין. עוד דבר מאוד חשוב זה להבין מה... בואו נחשוב על שלוש פונקציות מרכזיות של החברה. מחקר ופיתוח, שיווק וייצור. אנחנו נדבר גם עליהם כחלק ממשהו שנקרא לו שרשרת הערך של החברה, נעשה את זה בשיעורים הבאים. ובואו ננסה להגיד מה מכל משלושת הפונקציות האלה הוא הכי חשוב בכל אחד מהשלבים שאני מתאר לכם פה. בשלבים הראשוניים ביותר, בשביל להיות בכלל טכנולוגיה קוטעת, מה חשוב? מחקר ופיתוח, זה הבסיס. שיהיה לי איזה טכנולוגיה שאני אגיד וואלה, שלי שווה יותר. אני עושה יותר טוב. אמרנו, זה לא מספיק. להיות טכנולוגיה עדיפה, הראיתי לכם את הדוגמה מענף ה-PC, רבים איתנו ש-iOS עדיפה לאנדרואיד, פחות בגים, אתה מקבל שדרוגים אחורה, וכו' וכו' וכו'. אני מסכים שהפערים פה הם לא מאוד מאוד גדולים. אבל להיות טכנולוגיה עדיפה זה לא מספיק, אבל זה משהו, כן? כדי לבוא ולהחליף טכנולוגיה קיימת, אתה צריך להציע משהו יותר טוב, אחרת מה אתה? בשלב הצמיחה, מה הופך להיות הפונקציה המרכזית? שיווק. השיווק, שיווק, שיווק, אם זה על ידי מוצרים משלימים, אם זה על ידי מחיר מתאים, אם זה ערוצי הפצה מתאימים, להגיע לחנויות הנכונות, כן? בתחום ה... תראו, זה, חברות עושות הרבה דברים, בתחום ה... מה שסיפרת לכם קודם של ה... משחקי וידאו, אז הלכו גם לחנויות אלקטרוניקה, גם לחנויות משחקים. להיות בכל הערוצים הנכונים. להיות עם מערך מאוד משמעותי, כי אתה עכשיו רוצה להיות הדומיננט דיזיין. הצלחת לעשות את זה, אנחנו עוברים לשלב הבגרות. בשלב הבגרות התחרות היא על מה? על המחיר. ואז איזה פונקציה הכי חשובה? ייצור. כי ייצור יעיל הוא מה שישמר אותי בשוק. ישמר אותי... עד שיבוא הטכנולוגיה הקוטעת הבאה. אבל זה יכול להיות פרק זמן לא קצר. נכון, אתה צודק. זאת אומרת, אנחנו בעצם אומרים, שים את הדגש על מחקר ופיתוח, שים את הדגש על שיווק, שים את הדגש על ייצור, אבל תתחיל עם המחקר ופיתוח החדש. ועם הדילמה הקיימת של האם אני יכול לעשות את זה או לא. אני מניח ש... מה? כן, אבל כשדיברתי על, על מה, על זה, אבל פה אני, זה בשבילי הוא הכלי שמאפשר לי את הצמיחה, נכון? אני צריך משהו חדש שהוא בכלל יבוא ויגיד, אוקיי, הנה עכשיו, מה שהיה, הנה עכשיו אני מציע משהו יותר טוב. זה בדיוק השאלה שאנחנו שואלים את עצמנו, כן, איפה, מתי סטיב ג'ובס יבוא, והוא כבר לא יבוא, עם משהו כזה שהטכנולוגיה הגדולה הבאה. זה בדיוק הקרבות שאתם רואים. הוא חלק מכל הדיון הזה, הוא גם הדיון שאנחנו רואים את כל הקרבות האלה בין גוגל, אפל, פייסבוק, הם מחפשים את הדבר הגדול הבא. מה זה יהיה? זה יהיה וואטסאפ, זה אינסטגרם, לא יודע. זה היה האייגלס הזאת, לא, לא, אנחנו לא יודעים. מה הדבר הבא שכולם ישתמשו בו? זה יהיה, עכשיו יש את כל השעונים האלה, או הדברים הלבישים מדברים עליהם. זה בכלל יהיה... מדברים גם, מדברים גם על דברים כאלה, מדברים על מחשוב שהוא אינהרנטי בתוך הגוף. אני חושב שצריך לראות את הסרטי מדע בינוניים. כן, הכל קורה, רק הבעיה שזה קורה בקבועי זמן כאלה, שלא בטוח כמה אפשר לתרגם את זה ל... כן? אז אמרנו, מה שאני מדבר פה על הקצאת משאבים, זה איפה הפירמה שמה את המשאבים שלה על מנת
לאורך מחזור המוצר, על מנת באמת להשקיע בדבר שהוא נכון מבחינה אסטרטגית באותו רגע. וברור גם ההבנה מתי אני צריך להיכנס לענף חדש עם משהו חדש, או לצאת גם כי אני מבין שאני כבר לא יכול להתחרות וללכת למקום אחר. אוקיי, אז אני חושב שיש פה הרבה השלכות אסטרטגיות. ועכשיו אחרי שאתם אלופי העולם, בהבנה של מה עושה טכנולוגיה אסטרטגית, אני אתן לכם תרגיל בקבוצות, כמו שעשינו באחד השיעורים הקודמיים. הנה, זה עוד שאלה. דפדפנים זה אותו דבר. מה היום הטכנולוגיה הדומיננטית? היום כבר קשה להגיד. מה היה לפני חמש שנים? אקספלורר. הוא לא היה הראשון. לפני אקספלורר מה היה? היה נטסקייפ. זוכרים את זה? ובאמת, הנה, זה גם סיפור בדיוק על טכנולוגיה דומיננטית. בא מייקרוסופט, הבינה שהיא פספסה את כל הקטע הזה של אינטרנט, אבל בגלל שהיא שלטה כל כך חזק בענף ה-PC, מה שהיא עשתה, שכל PC שקיבלת, כבר היה מותקן שם אקספלורר. תוך שנה או פחות, 90% מהשוק הפך להיות אקספלורר. עכשיו, בינינו, אקספלורר לא מציאה גדולה. ואנחנו רואים שבשנים האחרונות מתחילים לאיים עליו, מה שלא היה לגמרי עד לפני 4-5 שנים. חרום, הנה גוגל מנסה להיות הטכנולוגיה הקוטעת בתחום הדפדפנים, אבל גם מוזילה. מוזילה פיירפוקס זה אותו דבר, כן? עוד דבר מאפל. לאפל יש את הספארי הזה שלה. כן, אבל זה, שוב, הוא לא באמת מתחרה, אבל אני חושב שכמה אנשים היום אקספלורר הוא דפדפן הבית שלהם? כמה חרום? כן? עכשיו, זה לא סתם. תראו, דרך אגב, אותו דבר. הנה, תראו כמה הדיון שלנו רלוונטי. רגע, תוך כדי שאני מעלה. בתחום, מה הטכנולוגיה הדומיננטית בתחום, תראו, כמעט בכל דבר זה קורה טכנולוגי. בתחום של מערכות משרדיות, כאילו... אופיס, אקסל, וורד, בלה בלה בלה. זה ברור שזה הדומיננטי. מה גוגל מנסה לעשות עם כל המסמכים החינמיים האלה באינטרנט? כן? היא מנסה להרער על ההגמוניה הזאת. הנה, יש לך כמו וורד רק באינטרנט, וזה גם מוכלס לך ויושב לך בענן, ואתה יכול לגשת לזה מכל מקום. יש לך כמו אקסל, הנה, זה קרב קלאסי. גוגל מנסה להיות הטכנולוגיה הקוטעת של האופיס, עוד לא הצליחה. היא מנסה לעשות את זה בתחום הזה עם אופיס, היא מנסה עם חרום לעשות את זה למערכת הפעלה, תראו בכמה מישורים היא מנסה לעשות את זה. לא בטוח שהיא תצליח בכל, אבל אם פעם זה נראה בלתי אפשרי לחלוטין, העובדה שאנחנו הולכים היום לעולם שהוא הרבה יותר אינטרנטי, כן? אני למשל, אם היה לי מערכות נוחות, אני חושב שאני עוד לא שם לגמרי, אבל אם היה לי מערכת ש... כי קצת זה לא נוח הגוגל, המסמכים שלהם וזה, אני עוד לא נכנס לשם, אבל אם היה לי איזה מערכת שהייתה מאפשרת לי בצורה נוחה שכל המסמכים שלי יהיו כל הזמן שמורים באינטרנט, זה הרבה יותר נוח מאשר ההארד דיסק הדבילי הזה שחוץ. זה לא נוח פשוט. אתה רוצה מכל מקום להיות מסוגל לגשת למסמכים שלך בכל עניין, כן? דרופ בוקס כזה. זה גם מתחבר לעוד המון דברים במשרד, מערכות מידע. הכל. יש לך מייקרוסופט, למשל, CRM. דרך אגב, מה מחזיק את מייקרוסופט? אנחנו עכשיו מספידים אותם פה, מקפקפים אותם. המניה של מייקרוסופט בעשר שנים האחרונות עלתה ב-35% בשנה בממוצע. הרבה יותר מ-IBM, HP, Oracle, כולם. מה מחזיק את מייקרוסופט? רק אנחנו חובטים בהם. יש לכם מושג? למה הם לא נופלים? למה המניה לא נופלת? הנה, נכשלו בתחום הזה. אנחנו רואים... מה? אז זה רק ההיסטוריה? אז אני שואל, זה רק ההיסטוריה? זה רק ה... המצב שיש להם בדברים שהם היו מונופול במערכות הפעלה ובאופיס וזה? אז זה לא רק. בשוק הארגוני הם הכי חזקים, והם צומחים שם בצורה מטורפת, וחלק מהמחירות של השוק הארגוני זה עדיין המערכות האלה שאנחנו מדברים עליהן, וזה מה שנותן להם את הצמיחה. אז יש להם באמת כל מיני הרפתקאות כמו סרפייס, שזה טאבלט שהם עשו. כן, וגם, כאילו, אתה אומר, איך הם לא מפספסים הזדמנות לפספס הזדמנות? מה הבעיה העיקרית בטאבלט? מה חסר לכם בטאבלט? אין אופיס, אין, כן. אז הם עשו אחד כזה עם כזה, אבל עשו אותו עקום, כן? זה הבעיה הגדולה שלו. מה? מה גדול, הגודל שלו? כן. לא, אבל בסדר, אבל... מה? המשרד הנייד.
אז היה להם כבר אחד עם כזה שיוצר, הם באמת לא טובים בזה. אבל כן, מה שמחזיק את מייקרוסופט חד משמעית זה התוכנות הארגוניות, בתחום הארגונים חזקים, הם נכנסים עכשיו גם למחשוב ענן הארגוני, וזה נותן להם, נראה מה יהיה. אתם קבוצת מנהלים ומהנדסי תוכנה בחברת סטארט-אפ קטנה. יש לכם רק מוצר אחד, מערכת הפעלה. אבל אתם פיתחתם מערכת הפעלה מהפכנית למחשבים אישיים, שיש לה יתרונות טכנולוגיים מהותיים על פני Windows. אחד, היא תופסת פחות מקום על הדיסק, היא מנצלת יותר, בצורה יותר טובה את המעבד, היא מהירה יותר מאשר חלונות, וקל יותר להפעיל אותה, במיוחד בגלל שאחד המרכיבים הייחודיים שלה היא מגיבה לפקודות קוליות בדיוק כמעט מושלם. חוץ מזה יש לה גם יכולת להשתמש בעכבר במקלדת, אבל היא יכולה לקבל כמו סירי כזה. אני שואל אתכם שתי שאלות, בואו נעשה את זה בצורה של דיון בכיתה בהינתן השעה. מה אתם אומרים על ענף הזה בכלל, שאתם צריכים להיכנס עם המערכת שלכם? ענף מערכות ההפעלה למחשבים אישיים? מה, תראו, יש לכם בצורה ברורה פה טכנולוגיה עדיפה על חלונות. אז מה הסיכוי שלכם לדעתכם להיות טכנולוגיה קוטעת? יש פה חסמים מאוד מאוד גדולים. אוקיי. רגע, אחד אחד, שי התחיל. אתה מדבר על עצמך, אני מבין. אוקיי. Okay. יש מונופול בעצם חזק מאוד שאני צריך עכשיו להילחם בו. אז למרות שכאילו אין הרבה מתחרים, יש אחד ענק וגדול בבעייתי. כן, רציתי אתה לעשות. גם, מה? כאילו אתם טובים בהערות קטנות, אה? חסמי כניסה גבוהים. תראו, כשאני שואלים שאלה כזאת, תחשבו במונחי חמשת הכוחות. חסמי כניסה גבוהים. המתחרה גדול, חזק. ספקים, טוב, ספקים לא נראה לי בעיה מיוחדת. לקוחות הם כנראה נאמנים למערכת. כן, מה זה? לחדור לחדירה של המוצר, בבקשה. אוקיי. להגיע ללקוחות עצמם. נאמנות לווינדוס, כן. מה הדבר המרכזי שאין לכם שהייתם רוצים שיהיה לכם? שיקשה על החדירה. הדבר המרכזי שיקשה על אימוץ המוצר שלכם. בסדר, להתרגל. מה עוד? מה עוד? מה עוד? דברים שדיברנו עליהם היום. מוצרים משלימים. מי עכשיו יבוא ויפתח לכם את כל המסביבים? את המערכות, את האופיס ותוכנות, משחקים, whatever, מי יפתח? כאילו, למה? אתם לעצמכם, כנראה אתם לא יכולים, את החברה קטנה. אנחנו רוצים ליצור את המעגל קסמים הזה, אבל לא כל כך ברור שאנשים לא ישבו עכשיו וישקיעו. לא נראה שאתם הולכים להיות השוס הבא בהינתן המבנה הענפי. אז בעצם אנחנו, כן, אנחנו בעצם מדברים פה על מבנה ענפי על הפורטר פייב פורסס שלא מי יודע מה, עם חוסר במוצרים משלימים, לא נראה טוב. אז זה החלק הקל. עכשיו תחשבו קצת יותר, אוקיי, להגיד קל זה בסדר. מה בכל זאת אפשר לעשות כדי להצליח? אוקיי, אפשר לוותר, אבל איזה אסטרטגיה אתם יכולים בכל זאת להציע? אולי איזה שיתוף פעולה מסוים? מה? טוב, כן, כמובן להימחר למייקרוסופט זה פתרון הקל, זה תמיד עולה ראשון. בסדר, לגיטימי, אם הם מוכנים לשלם עליכם, לכו על זה. אם אני הייתי מייקרוסופט, הייתי נותן לכם למות לבד. בהחלט. הייתי מחפש איזשהו שותף מספיק חזק שידע להרים אותי. שיש לו כבר איזשהו נתח שוק, שהוא כבר נמצא בפנים. אז אפל, אבל אפל זה פלטפורמה אחרת. כאילו זה לא PC. אני מבקש להגיד גוגל. למה גוגל לא? גוגל כן, זה מן האובייס. דרך אגב, גוגל יש לה מערכת הפעלה חרום גם, כן? חרום היא גם מערכת הפעלה. אז גוגל הוא באמת שחקן שיחד איתו... שיש לו את המוצרים המשלימים כבר, כן, אוקיי, בסדר. מה עוד? זהו, רק גוגל, אם אין גוגל היא...
הלך עליי? מה, למשל לאחת מחברות המחשבים? לנובו, כן. סבבה? אוקיי, אז הנה, אני בא עם לנובו, תראו, מה הבעיה שאמרנו שזה שחקני המחשבים? אסטרטגית? הם לא כל כך רוצים את התלות הזאת במייקרוסופט, נכון? אז יכול להיות שאם אני אבוא איתם, דרך אגב, עשו את זה גוגל, זה אמנם שונה מכם, עם Acer, ומוכרים מחשבים שתציעו להם את זה, תחברו איתם, כי... אבל תציעו להם פלטפורמה שהם יוכלו לבוא איתה עם מערכת משופרת בלי, ולנתק את התלות הזאת ממייקרוסופט או להפחית אותה. להם יש אינטרס ולכם זה דרך, בכל זאת, זה שחקן יותר גדול. כבר אם אתה בא, אתה תציע ללקוחות מוצר סופי, כן? סתם למכור את זה על המדף זה כנראה לא ילך, אבל לבוא עם זה כמשהו מוגמר, הנה אתה קונה, אתה מקבל plug and play, make sense, אוקיי? Okay? עוד רעיונות? זה רעיונות טובים מה שהצעתם. אבל לא מספיק. טובים, אני לא חושב שהם בסדר. אני חושב שזה שני הרעיונות הראשונים שאני הייתי אומר. זאת אומרת, הראשון זה תמיד להימחר למייקרוסופט, אבל השני זה שטאפ עם יצר חומרה או יצרן אחר. אני יכול לחשוב לפחות על עוד רעיון אחד. אוקיי. אוקיי, אם אני פיתחתי מערכת הפעלה, אבל מערכת הפעלה היא מערכת הפעלה. אז אם ענף המחשבים האישיים הוא ענף קשה, בואו נלך עם זה למקומות אחרים. אז כנראה גם ענף הסלפון שם עבוד לי. אבל אנחנו מדברים על כל מחשוב הבית. אז טלוויזיות מדברים באמת על טלוויזיות ממוחשבות. ודווקא זה דברים שכל זה אפילו פיצ'ר מאוד מאוד משמעותי בהם, הרבה יותר ממחשב. בסדר, אוקיי. בשיעור הבא אנחנו הולכים לעשות שינוי בכל הניתוח, ובעצם להגיד את הדבר הבא. כאילו עד עכשיו היינו שני שיעורים שעסקנו בענף, בענפים שונים. אנחנו צריכים להגיד, אנחנו לא, בעצם, תחשבו טוב, הגבולות הענפיים בהרבה תחומים הם כמעט ולא קיימים. אם פעם הייתם בצורה מאוד ברורה אומרים שאפל היא פועלת בתחום נפרד מגוגל, אפילו סיפרתי לכם שאריק שמיט, שהוא היה מנכ״ל גוגל, ישב בבורד של אפל, ומייקרוסופט, ואני אחשוב על מי עוד, על אמזון, ועל פייסבוק, אני יודע את מי שכחתי פה, אי-ביי, הם כאילו חברות בכל מיני תחומים שונים. בעצם היום אנחנו מסתכלים על זה, אנחנו רואים שהדברים מאוד מאוד קשורים, כן? אמזון, ואי-ביי בטח מתחרות. אבל אמזון יש לה גם מחשוב ענן, שיש לכל אחת מהחברות האחרות. ואפל יש לה גם כל מיני גאדג'טים בתחום המחשוב, וגם בתחום הלא מחשוב, וגם היא מתחרה במערכות הפעלה עם גוגל, וגם יש לה מחשוב ענן. ופייסבוק מתחרה עם גוגל באופן מוזר, אפילו שהם לא באותו תחום. על מה הם מתחרות? על משתמשים, על טראפיק, אוקיי? אז יש לנו פה איזשהו עולם שהגבולות הענפיים לא באמת ברורים בו. ויכול להיות שהשאלה היא בכלל לא הבחירה הענפית הנכונה, כי אם ענף הוא לא דבר מוגדר, אם בעצם יאו וגוגל הם לא באותו ענף, אבל עדיין הכניסה של גוגל הרגה את יאו, אז בכלל השאלה היא לא מה הענף הנכון להיות בו, אלא איך אני בונה משאבים ויכולות, זה מושג שנגדיר בשיעור הבא, שמאפשרות לי להיות תחרותי, לאורך זמן. ואני חושב שאנחנו ניקח סטינג מאוד נחמד, שונה ממה שדיברנו עליו היום שהוא טכנולוגי. נדבר על ענף התעופה. אני אראה לכם סרט מאוד נחמד על ריינר, חברת תעופה, לואו-קוסט, די ידועה, ואיך היא באה ועושה דברים בענף שלגמרי מזעזעים אותו וקשה מאוד למתחרים שלה להגיב אליו. זאת אומרת, בעצם אנחנו נשנה את נקידת הניתוח מהענף לפירמה, ובעצם נגיד, זה לא לבחור להיות במקום שמתאים להיות בו, אלא לעשות דברים שקשה לחכות אותם,
כמפתח ליתרון תחרותי ארוך זמן. אבל כל זה, שיעור הבא.